בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 20 לאפריל 26 אני עם סגן אלוף בדימוס חתם פרס ביטחון ישראל אסף בן נון בביתו שבנווה צדק תל אביב. אסף היה במלחמת יום כיפור טייס נשר בטייסת 144 שבעציון. לזכותו סך הכל 5 הפלות, 1 במלחמת 6 הימים ו4 הפלות במלחמת יום כיפור. אסף, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. מתי נולדת ואיפה? בבקשה. נולדתי ב-1935, ספטמבר 1935, בבית הכרם שבירושלים. אח מספר 4, היינו 4 אחים, שאני הצעיר. ההורים, אמא ילידת הארץ, משפחת קרול, נולדה בפתח תקווה. אבא יליד טטר בונר, משהו שם אצל הטטרים. זה סיפור מעניין. אביו היה גוי ואמו יהודיה. היו להם, הם היו 8 אחים. וכשאבא היה בן 3, אביו ניסה להרים איזה עגלה שנשבר לה הגלגל, העגלה נפלה עליו, הרגה אותו, נשארה אמא עם 8 יתומים, לא היה מה לאכול. ואז את 3 הילדים הצעירים, שזה אבא ועוד 2 אחיות שלו, נתנו במתנה לאחות של האמא שהייתה עקרה. והמשפחה הזאת, שזה משפחת פישמן, הייתה בזמנו, השם המקורי היה צ'יקיר בכלל, אבל המשפחה המאמצת של 3 הילדים הצעירים הייתה משפחת פישמן. הם עלו ארצה בסביבות 1902 או 3, משהו כזה, והתיישבו בהתחלה בפתח תקווה, בהרצליה, נדדו מקום. אני כבר נולדתי כשהמשפחה הייתה מבוססת בבית הכרם ירושלים. אבא היה יושב ראש ועד השכונה, הוא עבד בממשלה הבריטית, הוא הגיע לדרגה הכי גבוהה שיכל יהודי להגיע בממשלה הבריטית. הוא היה סגן מנהל הטאבו הארצי, איש אשכולות, היה עורך דין במקצועו, דיבר איזה 6-7 שפות. אמא, כמו שאמרתי, ילידת הארץ, נולדה בפתח תקווה, גם כן משפחת קרול. הילדות שלי הייתה ילדות מאושרת בבית הכרם. הייתי הילד הצעיר, כבר 3 אחיי המבוגרים יותר סללו לי את הדרך, גם בבית הספר, בכל המקום. כשהייתי בגיל 10 ההורים התגרשו, זה היה בשנת 45, ועברנו יחד עם אמא אל בית הוריה בחיפה, ובנו שם סבא, זאת אומרת סבא קרול, יוסף קרול, אבא של אמא, הוא היה לו גר בהדר הכרמל, בנה בית, ולאט לאט הבית הזה הלך וצמח, צמחו, כל פעם היו מוסיפים עוד קומה ועוד מישהו מהמשפחה היה גר שם. בסוף היו שם 4-5 קומות וכל המשפחה גרה שם. אסף, לפני שאתה ממשיך את הסיפור של חיפה, בוא נחזור טיפה לבית הכרם, לילדות שלך בבית הכרם. ספר לי קצת, ההוואי, החבר'ה מה שנקרא.
בית הכרם הייתה שכונה קטנה, כולם הכירו את כולם, זאת אומרת לא רק הילדים והזה, כל מי שהיה שם, כל המשפחות, כולם הכירו את כולם. הילדים היו משחקים לא לפי גילים, היו מתאספים ברחוב, שם אנחנו גרנו ברחוב החלוץ מול בית הוועד, ושם לרחוב היו יוצאים כל הילדים מכל הגילים ומשחקים משחקים ביחד, הייתה ילדות, באמת ילדות מאושרת. משחקי רחוב מה שנקרא. כן, כן. תן לי כמה משחקים שהייתם משחקים. זה לא סתם, מה זה משחקים? היינו משחקים ללכת לזרוק אבנים עם הערבים מעין כרם, היו באים והיינו משחקים איתם. היינו הולכים לחפש ראשנים בשלוליות. הייתה תקופה משגעת, באמת הייתה תקופה יפהפייה שם בבית הכרם. יש הרבה סיפורים על בית הכרם, ניכנס לזה לא נצא. תן לי סיפור אחד ככה שאתה זוכר אותו במיוחד. למשל היה אחד החברים שלי, הוא היה בן של יבואן יינות גדול ומשפחה עשירה, והיינו גם שם, היה מסורתיים, היינו מסורתיים, זאת אומרת אבא הלך לבית הכנסת שישי שבת, הוא היה הולך לבית הכנסת וגרר אותנו גם לשם, למרות שלא היינו דתיים, אבל הקטע הזה בבית הכנסת, אני זוכר את זה בתור סיוט. היינו יושבים ולמטה מהחלון, למטה בחצר, היה מגרש כדורגל. הייתי רואה את כל החברים שלי משחקים כדורגל ואני יושב שם בבית הכנסת. והחבר הזה, הבן של היבואן יינות, גם הוא רצה ככה, אבל אבא שלו שכנע אותו על ידי זה שהוא אמר, על ידי, יש טעמי המקרא בתורה. אז יש פזר שזה נראה כמו 4 הפוך, והפזר הזה הוא נדיר, לא מוצאים אותו הרבה שם. והוא היה אומר לו, כשקוראים את התורה בבית הכנסת, על כל פזר תקבל שילינג. ושילינג זה היה המון כסף, זה לא יאומן. זאת אומרת, היינו מקבלים, שני האחים הצעירים, נרי, האח שלי שמעליי, ואני היינו מקבלים שילינג, והיינו נוסעים עם זה העירה, באוטובוס מספר 12, רואים סרט, אוכלים פלאפל, חוזרים עם אוטובוס, ועוד היה נשאר לנו איזה 2 מיל וחצי עודף. אז שילינג כזה שהוא היה מקבל על כל פזר, זה היה הון תועפות. אז זה סיפור למשל כזה אפרופו בית הכנסת וכל זה, אז כל יום שישי בארוחת ערב וכל שבת בארוחת צהריים היה קצת תרבות בבית. אז ביום שישי היינו קוראים את ההפטרה. יום שישי בערב היינו אחרי הארוחה יושבים ועוברים על ההפטרה שתהיה למחרת בקריאת התורה. ובשבת אחרי הצהריים היינו לומדים פרק, היינו מתיישבים ולומדים פרק בפרקי אבות, וכשנגמרו פרקי אבות זה היה משלי. בעברית, אנגלית וערבית. היו קוראים לזה, אני הייתי קטן, אז זה רק עברית, עוד לא ידעתי לא אנגלית ולא ערבית, אבל האחים שלי היו עברית, אנגלית וערבית. לפי מה שאתה מתאר זה בית מסורתי פלוס. כן, כן. אז זהו, כשהייתי בגיל 10 ההורים התגרשו ואז עברנו לחיפה.
ובחיפה אני לא מצאתי את מקומי, זה היה סיוט אחד גדול, מתוך בית הכרם, שזה היה כמו קיבוץ, כולם מכירים את כולם, ובית הספר והיחס, והכרת את המורים בשמם וזה, ואיזה מורים, האבן שושן של המילון, מקס למפל ומוזיקה, כל באמת אנשים, זה היו המורים שלנו בבית ספר. ופה נפלתי לבית ספר מנוכר, נוראי, עם 40 תלמידים בכיתה, ולא מצאתי את מקומי. ואז כנראה הייתה איזו התייעצות משפחתית, והחלטנו שאני הולך לקיבוץ. ובגיל 12.5, 13, עברתי לבית השיטה. עכשיו בבית השיטה אחי הגדול יוחאי, שהוא מבוגר ממני ב10 שנים, הוא מספר 2, האח הכי מבוגר קראו לו שמואל, אחריו בא יוחאי, אחר כך היה אבנר נרי, גדול ממני באיזה 4 שנים, ואני. וביוחאי, לאשתו הייתה כאחות תאומה בבית השיטה. הם היו אחיות של הבנות של יצחק בן יעקב, אני לא יודע אם אתם מכירים את השם הזה, כמו שיש שדה דוב, שזה על שם דוב עוז. השדה במחניים נקרא שדה על שם יצחק בן יעקב, הם יצחק בן יעקב מראשוני דגניה, וסיה ודיטה, סיה זו אשתו של יוחאי אחי, ודיטה אחותה התאומה, הייתה נשואה לפלמחניק בבית השיטה, זלמן פרח, אחד מראשוני הפלמח. אז זהו, אני עברתי לבית השיטה, והצטרפתי לכיתה הבוגרת, קבוצת אלון, שזה הכיתה הבוגרת של בית השיטה, וזהו. למעשה מגיל 13 אני קיבוצניק. איך היה המעבר? זה היה שמחה או משבר מעיר לקיבוץ? תחשוב על ילד בן 13 שבא לבד, זאת אומרת אפילו לא, כשבאתי לשם עם איזה מזוודה, נסעתי לבד באוטובוס לשם, וירדתי שם בתחנת אגד, ושם זה הליכה של כמה מאות מטרים טובים להיכנס לזה, ואני בקושי זכור את המזוודה, ובמקרה עבר שם חבר אחד שבעתי כאילו היה מהכיתה שלי, אבל במקרה הוא היה שם, יעקב שרגא, אחד מהבודדים שעוד חי היום שם מהקיבוץ, מהכיתה שלי, והוא עזר לי, לקח את המזוודה על הראש, והלכנו, נכנסנו לבית השיטה. לא סתם אני שואל, אבל הילדים זה המחזר. קיבלו אותך יפה, עירוני שמגיע אלינו פתאום לקיבוץ? קיבלו אותי מאוד יפה. שוב, אני חוזר, הכיתה הבוגרת, זה הכיתה הבוגרת של הקיבוץ. כיוון שזו הייתה הכיתה הבוגרת, אז אספו מן הגורן ומן היקב, מה שנקרא. אז אני הייתי באמת בדיוק בגיל בשביל הכיתה הזאת, אבל היו שם ילדים בשנה, שנתיים, ואחד אפילו 3 שנים יותר מבוגר ממני. כי באמת זה היה אוסף כזה. והמחנכים שלנו, זה אריה בן גוריון ועזריה אלון, אנשים משכמם ומעלה. היה בינג'י, בנימין גלעד, שהוא גם כן איש אין, אז לא היה מקום להתעללויות ודברים כאלה, לא היה חרמות ולא זה. היה שם ילד אחד באמת ניצול שואה,
שהיה קצת, הייתה איתו קצת בעיה והיה לי קשה איתו. אבל באופן כללי קיבלו אותי מאוד יפה, אבל זה לא אומר שלא היה לי קשה, זה היה לי קשה פיזית. כי הייתי קטן, זאת אומרת, כולם כבר היו, זה הגיל שבדיוק מתבגרים בו. ואני עוד לא התחלף לי הכל, ועוד לא צמחה לי שערה בזקן, והיו כבר חבר'ה שהם היו ממש גברים, כן, אז זה היה לי קשה פיזית. הריצות בוקר והעבודה בשדה, עבודות לא קלות, היינו חצי יום לומדים, חצי יום עובדים. ומה עבדת בקיבוץ? בהתחלה במסיק זיתים, באיסוף תפוחי אדמה, כל מיני דברים כאלה שזה היה קשה. יותר מאוחר הכניס אותי לעזור לאינסטלטור של הקיבוץ, לעשות הברגות וכאלה דברים, ויותר מאוחר עבדתי במוסך, הייתי משפץ מכוניות ודברים כאלה, וזה מאוד אהבתי את זה, ולקראת הסוף באמת עבדתי בפלחה, וזה השיאים, אני מאוד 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 אהבתי את העבודה בפלחה. עבדתי על טרקטורים, קומביין, דברים כאלה, ובאמת אפשרו לנו לילדים לעשות עבודות הכי אחראיות שרק ישנן, עבודות של מבוגרים. אבל היה לי קשה גם, כמו שאמרתי, המחנכים שלנו היו מחנכי הדור, ואני הייתי קצת יותר פושטק, זאת אומרת, אני אהבתי קצת לעשות מעשי קונדס, יותר דברים כאלה, ולא היה מקום לזה שם בכלל. ואז ב-50-51 היה פילוג בקיבוץ. והמפא"יניקים עזבו לאל את השחר, אבל המפ"מניקים מתל יוסף באו לבית השיטה. עכשיו זה היה, בשביל בית השיטה זה היה משהו פנטסטי, כי אנחנו היינו הכיתה הבוגרת, ובינינו ובין חברי הקיבוץ היה פער של 10-20 שנה. ותל יוסף קיבוץ יותר ותיק. אז הגיעו אנשים שמילאו את הגט הזה, את הקטע הזה, וזה לקיבוץ היה טוב מאוד, ולכיתה שלנו, הכיתה שלנו עזב רק אחד, זה באמת הבחור שהכי אהבתי בכיתה, צביקה, מותק של בחור, הוא עבר את השחר. אבל קיבלנו 3 חבר'ה מתל יוסף, והדבק היה מיידי. הדבק היה מיידי ביני ובין 3 החבר'ה האלה. אתה זוכר מי החבר'ה האלה? איזו שאלה, מה זאת אומרת? אז קודם כל יוסוף באמת היה החבר הכי טוב שלי עד שהוא נפטר לפני כמה שנים טובות, במשפחות והכל. היה אימי שי, זה שי להם, אימי שי, היה בחור מקסים, גם כן כבר שנים רבות שהוא איננו. והיה קופקף זה יעקב רפאלי, קופקף הוא גם היה טייס, והוא הלך לקורס טייס לפניי, כי הוא הלך לקורס טייס ישר כשהוא התגייס, אז הוא גמר עם קורס 17, אני הלכתי שנה יותר מאוחר, גמרתי עם קורס 20, אבל קופקף היה חבר מאוד מאוד קרוב שלי, אבל גם כן, הם כולם כבר כל כך הרבה שנים שהם אינם, אבל הדבק היה מיידי עם 3 האלה, ועברנו לגור ביחד. איזה גיל אתה? 16, 17? מה? וכמה אתה אז? בין 16, 17? 15, 16.
איזה ספורט עשיתם שם? מה היה המקצוע? כדורעף וכדורסל. אבל גם היית היו... ספורטאי טוב? הייתי לא מי יודע מה, שיחקתי כדורעף טוב. תנועת נוער היה לכם? כן, בטח. תנועת נוער, אז ככה, זה תנועת נוער של הקיבוץ המאוחד, וילדי זה היה הנוער העובד. הנוער העובד והלומד, מה שנקרא. עכשיו, הייתה באותה תקופה, אחרי הפילוג, יצרו את מה שנקרא חטיבת בני הקיבוץ, של התנועה הארצית, של כל יישובי הקיבוץ המאוחד. המייסדים של התנועה הזאת היו 3 חבר'ה, היו 2 מהכיתה שלי ועוד 1 מגבעת ברנר. והבחור מהכיתה שלי, אלכס, שהוא היה הראשון לעזוב את הקיבוץ, אפילו שהוא דיבר גבוהה גבוהה על הזה. לעומת זאת ניצה, שהיא עדיין בקיבוץ, מהמעטים שעדיין בחיים מהכיתה שלי, היא הייתה גם בקבוצה הזו מהמייסדים של התנועה הזאת. ובמסגרת הזאת, זו אפיזודה אחת שכדאי לספר אותה. בשנת 51, אני חושב זה היה, הייתה ועידת נען של הקיבוץ המאוחד, שבה הוחלט על הפילוג, שהמפא"יניקים והמפ"מניקים. ושלחו אותי ואת נורית, בת כיתתי, להיות נציגי חברת הילדים של בית השיטה, להיות נציגי חברת הילדים בוועידה הזאת, כדי לא לדבר שם, אבל לשמוע ולדווח אחר כך. וישבנו שם והקשבנו רב קשב לכל הנאומים למיניהם, ושחזרנו היינו צריכים לדווח, ואני קמתי ואמרתי, תשמעו, הוחלט על פילוג, תהרגו אותי אם אני מבין למה מתפלגים. לדעתי אין פה שום סיבה להתפלג. רצו להרוג אותי, אבל העובדה שבאמת כמה שנים אחרי זה התאחדו מחדש. אבל כבר נוצר הפילוג ונוצר כל הריבים האלה בין, כמו בין חרוד שרבו ופילגו שדות יעקב, היו כמה קיבוצים שהפילוג הזה עבר קשה מאוד. אבל אני באמת, מאז שהגיעו התל יוספים וזה, אני כל כך אהבתי את הקיבוץ, באמת מאוד. זהו, ואז התגייסנו. עכשיו, אני רציתי להתגייס לקורס טיס ישר באיזה אתה מתגייס? 53. זה בן 18 בדיוק. אני רציתי ללכת לקורס טיס, אבל לא קיבלו אותי. היה לי רשרוש בלב, שזה תופעה של גיל ההתבגרות. ואז אמרו לי, תבוא בעוד שנה. כנראה שזה יעבור. ואז הלכתי לקורס מ"כים בבה"ד 4, שזה היה טירונות עם קורס מ"כים ביחד, 7 חודשים. יש סיפור אחד שכדאי לספר על קודם. חטיבת בני הקיבוץ עשו סמינר לבוגרי כיתות י"ב, וזה היה באפעל. באו
כל כיתות י"ב של הקיבוץ המאוחד באו לחודש או חודשיים, אני לא זוכר, כבר תקופה ארוכה. ישבנו בהפעל וקיבלנו הרצאות ולמדנו דברים, וזה היה גיבוש חברתי יוצא מן הכלל. באמת, אני חושב שיצא לי להכיר את כל הכיתה הארצית הזאת, שזה מאות ילדים, נערים, בוגרים. ושם בין יתר ההרצאות אמרו, אם ישתינו עליכם בצבא, אז אל תגידו שזה גשם. ואז הגענו לקורס מ"כים, ובאמת בקורס הזה, זה היה קורס גדול, הרבה אנשים. היו שם 8 חבר'ה מגבעת ברנר, היו איתי בקורס הזה, עוד בחור אחד מתל יוסף, ועוד בחור אחד ממעברות, זה הקיבוצניקים, כל היתר היו מרחבי הארץ. אבל הקשר שלי עם השמינייה הזו מגבעת ברנר היה ממש קשר חברי עמוק, ובאמת היינו באמת מאוד. ויום אחד היינו בסדרה בגזר, והיה שבת וקיבלנו חופש למשך השבת, וקיבלנו אישור ללכת לגבעת ברנר, מגזר לגבעת ברנר, זה הליכה של 2-3 שעות. ועם עוד 2 חבר'ה מגבעת ברנר, עמוס רודנר, זה אבא של חמי רודנר, ועוזי צמח, זה השני, זה השלישי. הלכנו לגבעת ברנר, ולפנות ערב היינו צריכים לחזור, אז שעה מסוימת קיבלנו טרקטור מהקיבוץ, אז אמרנו אין לנו מה למהר, רצה הגורל והטרקטור קיבל פנצ'ר בדרך, ואיחרנו למסדר הזה, ואז אמרו לנו טוב, אז חגור פילים, והרס"ר לקח אותנו לרוץ על הגבעות, ובשלב מסוים הוא נעמד על איזה תל קטן כזה, ואמר לנו ארצה פול ולזחול אל רגליו. ואנחנו אמרנו, הנה זה ההשתנה שהיא לא גשם. וסירבנו, שלושתנו סירבנו. על המקום חגור פילים, משפט צבאי, 7 ימי מחבוש, חזרה ברגל עם המחגור לסרפן, ששם היה הקורס. זו הייתה חתיכת הליכה, והמ"כ שהלך איתנו, הוא הלך רק אינסטן, נשבר בדרך, הוא לא עמד בזה. אבל צעדנו והגענו לשם, הכניסו אותנו למחבוש בצוהר כזה של סרפן, לא כלא צבאי אלא מחבוש, ושם זה לא יאומן מה היה. זה היה בתקופה הכי קשה בצבא, זה היה התקופה שהיו מתעללים בטירונים שם בסרפן. קדרים, מה שנקרא, קדרים. היו עושים דברים איומים, קבורת סיגריה ולעמוד על הארונות ועם תחתונים, כל מיני דברים איומים. ושם במחבוש הזה התעללו בנו שזה היה נורא. קודם כל
היינו צריכים לחפור בור, כן, בור לעומק שיכולנו לעמוד בתוכו, וכמו שגמרנו, יאללה תצאו, תכסו את זה. וגם ההתעללות הנוראיות, והש"גים ששמרו עלינו, זה היו חבורה, אם היו מביאים ארוחת ערב, ובארוחת ערב היו מביאים 3 ביצים לשלושת האסירים, אז הם היו, והיו שם 2 סוהרים, ש"גים, אז הם רבו מי ייקח את הביצה השלישית, כן? זאת אומרת, הם לקחו את הביצים שלנו. אז שם הלכו מכות היו מרביצים עם מקל של טוריה. אי אפשר היום. וזה היה ממש לקראת סוף. זה היה ממש לקראת סוף הקורס. בקיצור, נגמר איכשהו השבוע הזה, וזה היה ממש סוף הקורס. טוב, אני יוצא הביתה, בית השיטה, ואני, עכשיו יוחאי, האח שלי, היה באותה תקופה, הוא היה באמריקה, הוא היה 4 שנים, למד ב-MIT, אדריכלות אוניות. אז פגשתי ביציאה הראשונה, אחרי שיצאנו מהכלא, פגשתי את נחום שריג. נחום שריג, איש בית השיטה, מפקד חטיבת הנגב במלחמת השחרור, כובש אילת, איש עם קשרים ורצינות, ואני מספר לו את כל הסיפור. ופה אני אקצר, כי זה סיפור ארוך וכל זה. התוצאה הסופית של הדבר הזה היה שהעיפו את מפקד הבסיס, מפקד בה"ד 4, שוחרר מהצבא, הביאו, אני חושב מחניתה, זה אחד מהוותיקי צה"ל שהיה רוכב על סוס, וכזה איש מאוד נעים בכל, הוא עשה רפורמה גדולה בכל העניין הזה של ההשפלות של הטירונים. אבל גם זה לא לקח הרבה זמן, ואחרי כמה זמן שהוא השתחרר ועזב, הכל חזר לקדמותו. אני רוצה להבין משהו. כמו שאמרת, לא קיבלו אותך לקורס טייס בגלל הרשרוש בלב. ויצאו מתוך הנחה שתוך שנה אמור הרשרוש הזה לחלוף ותוכל להיות בקורס טייס. למה לא אמרו לך תבוא בעוד שנה, תלך לאזרחות עוד שנה, שלחו אותך לעשות מסלול של 7 חודשים קורס מ"כים וטירונות, למי זה יתרום אחר כך אם תתקבל לקורס טייס? אף אחד לא ידע אם אני אתקבל, אף אחד לא ידע אם אני אגמור קורס טייס. הגיע שעתך ללכת לצבא, אתה הולך לצבא. אתה לא הולך לחופש שנה. אז גמרתי קורס. לא, אבל אתה הולך אחרי השנה הזאת למבדקים נוספים לקורס טייס, אז זה בעצם שנה שלך מבחינה זאת בזבוז. מה לעשות? אני חושב איתך בכל רם. לא. אתה גם מסכים שבעצם חוץ מטרטורים, לגמרי. זה לא הוסיף לך משהו בחיים, לא עשה לך את קורס טייס יותר קל. זה גם לא עזר לי, נניח שהתחילו פה כל המלחמות, רציתי רישיון לאקדח. עכשיו צריך רובעי 4, שמובעי זה, אני כבר ממקף ואני צלף עם ותק וכל זה, אבל לא, מעבר לגיל 80, תמיד, אז יש תפסים כאלה, וברגע שאתה מעל 80,
הטופס מחוק. אז כן, אז בכל אופן אמרתי, הייתי ממקף בגבעתי. ואת הקורס גמרנו שלושתנו, למרות שישבנו שבוע, כי זה היה ממש בסוף הקורס, אבל כמובן בטוח אחד משלושתנו היה יוצא חניך מצטיין בקורס, אבל כמובן גמרנו בציון ג' ואותם שלחו להיות ממקפים בכל מיני מקומות. והצבא זכר לקרוא לך, או שהיית צריך לנדנד להם, להגיד, רגע, אני צריך ללכת לקורס טייס? לא, חכה, אני אספר, אדבר על זה, אבל אני החסרתי משהו שבסוף הקורס אותי, שאני הלשנתי לנחום שריג, אז הם שם הבינו שזה מנחום שריג, ומפקד הבסיס קיבל נזיפה. אז הוא שלח אותי להיות ש"ג שם איפה שישבתי בבית סוהר. ושם איזה חודש ימים ויותר, חודשיים לא יצאתי לחופש, כי כל הזמן נטענו לי. אמרו, הסרוך לא קשור פה, עשה זה, תישאר שם. ואז הלכתי עוד פעם לנחום, ואז העיפו את מפקד הבסיס. אז זהו, אז אחרי זה הייתי ממקף בגבעתי, הייתי בעוד קורסים, הייתי בקורס צלפים, יצאתי חניך מצטיין, קורס שיטות הדרכה חניך מצטיין. עשיתי טור אחד בירושלים, שם על הגגות בתור צלף, להשקיף על העיר העתיקה. ואז כשעברה שנה, הלכתי לבדיקות שוב פעם ועברתי. מה זה הלכתי? צלצלת למישהו, באת למישהו, או שהצבא דאג לקרוא לך? לא. אתה תמיד, זה התנדבות. כלומר, דאגת לזה שאתה תגיע לקורס טייס. קורס טייס זה התנדבות, אני כבר לא זוכר את הפרוצדורה, איך עשיתי את זה, אבל הלכתי לבדיקות שוב פעם. זאת אומרת שרצית להיות טייס? בטח. זה היה חלום ילדות שלך? לא. זה היה בשיקול קר, כשעמדתי להתגייס, אמרתי, איפה יהיה לי הכי מעניין בצבא? הרי עם קופקף הזה שדיברתי קודם, היינו עושים תחרויות, מי יכול ללכת רוורס עם עגלה רתומה לטרקטור ולהכניס אותה לאיזה פתח שם במוסך. אז בהתחלה עם עגלה עם 2 גלגלים, שזה קל, אחר כך עגלה עם 4 גלגלים, שזה עוד יותר קשה, אחר כך עם עגלה ל2 גלגלים שרתומה לעגלה עם 4 גלגלים, שזה בלתי אפשרי בכלל. מה הבחינה שם? קואורדינציה? כן, לך קואורדינציה, טכניקה, ידע קצת, אתה יודע. בחינות לקורס טייס. אז אמרתי, זה נחמד, הדברים, אני אהבתי את הדברים האלה. אמרתי, קורס טייס, זה הכי מעניין, מה יותר מה להטיס מטוס? ואז הלכתי והתקבלתי. ואז שוב פעם הסיפור צריך לחכות, כי עוד לא פותחים את הקורס, אני אדלג על הקטע הזה. ואז נכנסתי לקורס 20, שהיה, עד אז היו קורסים קטנים, 10 אנשים, 20 איש. פה הגיע מצב של איזה 200 איש התחילו את הקורס. ואז חילקו אותנו לשניים, אני הצלחתי להתברג לאלה שהתנסו לקורס 20. וטוב, קורס טייס, כבר מאוד אהבתי את זה. מהרגע הראשון שעליתי למטוס, אהבתי את זה מאוד.
זהו, הקורסים האלה, הקורס טייס היה אז, גמרנו ב-55. איפה היה קורס הטייס? הקורס הטייס שלנו התחיל בחיפה, המכין, היה בטכני בחיפה, ואחרי זה הראשוני והמתקדם, הראשוני זה היה סטירמנים, והמתקדם הרווארד, זה היה בתל נוף. זה היה הקורס הראשון שלא טס בסירקין, אבל לפני זה היה בסירקין הקורס טייס. אנחנו היינו הראשונים שעברנו לתל נוף. אתה זוכר חבר'ה מהקורס? מה? אתה זוכר חבר'ה מיוחדים מהקורס או מפורסמים? מה זאת אומרת? לא, מי היה איתך בקורס? גמרנו 10. גמרנו 10, מהם 3-4 זה פשוט חברי נפש שלי, שאחר כך עם המשפחות, שנים, אבל מכולם רק נשאר, שאלת אותי קודם על מי להמליץ, כן? אז נשאר רק אחד, גדעון מגן מעין שמר, שישב 3 שנים ומשהו בסוריה. תודה, נראה לי. ישב 3 ומשהו שנים, היה שבוי בסוריה. הלך לשם איש טוב, חזר משם איש מושלם. אני טוען שהוא אחד מל"ו צדיקים. זה גדעון פרבר במקור, גדעון מגן. נטש 3 פעמים, יצא בשן ועין, אבל גדעון זה גדעון, איש מופלא. וזהו, קורס טייס, גמרנו ב-55. עוד שנייה לפני שאתה מסיים את קורס טייס, חוויה מיוחדת מהקורס. הטיסה הראשונה שלי, יש מה שנקרא טיסת היכרות. כשאתה בא לקורס טייס, עושים לך טיסת היכרות. אתה עולה ויושב במקום של החניך, המדריך מטיס את המטוס, עושים זה, עושים ככה, ובשלב מסוים הוא שואל אותך, איזה תרגיל אתה רוצה שאני אעשה לך? אז אתה אומר לו, אני רוצה לופ, אני רוצה זה. עכשיו עושים את טיסת ההיכרות, והייתה תקלה בכיסא שלי. הכיסא טייס הוא כיסא שאתה, הוא עולה ויורד. כמו כיסא משרדי של היום. מה? כמו כיסא משרדי שאפשר לעלות אותו ולהוריד אותו. כן, יש ידית כזאת שאתה מרים ומוריד, אתה בהתאם לגובה שלך. והייתה שם תקלה מסוימת, וטסנו סטירמן, למי שלא יודע, מטוס פתוח. אתה יושב בחוץ. זה מטוס דו-כנפי, ויש 2 מקומות, טייס, המדריך יושב קדימה, החניך יושב אחורה. זה בגלל שבחינת מרכז כובד, כשטסים סולו, חייבים לטוס מהתא האחורי. עלים לגובה, והוא עושה לי תרגיל שנקרא slow roll. זה תרגיל שעושה סיבוב שלם, אבל ככה על הציר הזה. וכשאתה פה הפוך, אתה תלוי על הרצועות. ופה, כמו שאמרתי, הייתה לי תקלה בכיסא, והוא לא היה נעול במצב שבו ישבתי, וכמו שהוא מתהפך על הגג, טק, כל הכיסא
כאילו נופל החוצה, אבל הוא נעצר בסוף במעצור שלו. אבל פתאום אני מרגיש את עצמי עף החוצה מהמטוס, ונתקע ככה איכשהו. וואו, זה היה פחד. אז זה החוויה הראשונה שלי בטיסה הזאת. טוב, אחרי קורס טייס, רמת דוד, טייסת 105 מוסטנגים, אנחנו עושים OTU, מה שנקרא, זה קורס אימונים מבצעיים. על מוסטנג, אנחנו, הקורס האחרון בחיל אוויר שטס על מטוסי הבוכנה של מלחמת העולם השנייה. קורס לפנינו עוד טסו אפילו על ספיטפיירים. אנחנו כבר טסנו ישר על מוסטנגים. עכשיו מוסטנג זה מטוס הכי מתקדם של מלחמת העולם השנייה. עם יכולת הפצצה, צליפה וטיסה למרחקים ארוכים. הוא נבנה בין היתר ללוות את המפציצי ה-B-17, המבצר המעופף, בגיחות שלהם לתוך גרמניה. הם היו מלווים אותם עם המוסטנגים, שהיה לו אפשרות לקחת 2 מכלים נתיקים. וראינו את זה באמת בתור פריבילגיה רצינית מאוד, זה שיצא לנו לטוס על המטוסים האלה. גמרנו את הקורס הזה ועברנו עדיין ברמת דוד, טייסת 117 מטאור, זאת אומרת זה מעבר לסילון. היינו באמצע קורס המעבר לסילון, לקראת הסוף, כשפרצה מלחמת קדש. ואז היינו 6 או 7, גמרנו 10 את הקורס, כשבאנו לרמת דוד, למוסטנגים, אז זה היה שם קורס אימונים מבצעיים, מזה גם משמש מיון בין קרב ותובלה, כאילו. אז 3 חבר'ה עברו ישר לתובלה, שלא הצליחו לטוס על המוסטנג כמו שצריך. ואז עברנו 3 או 4 חבר'ה, אני כבר לא זוכר. לא, עברנו כל 7 שנשארו, עברנו לטוס על המטאור, לקראת הסוף פרצה קדש, ואז היינו 3 או 4 שהחזירו אותנו למוסטנגים. ואת היתר הלכו להרווארדים, עוד למטוסי אימון של קורס טייס, אלא היו מטוסים שאפשר לשים עליהם רקטות ומכונת ירייה קטנה. וזהו, עכשיו הגיחה הראשונה שהקרבית שלי על מוסטנג, קדש, אנחנו טסים להפציץ ברס נסרני. עכשיו זה חתיכת, רגע, אני לא זוכר אם זה הראשונה או השנייה, לא חשוב, מניח שזה הראשונה. עכשיו, מרמת דוד לטוס לרס נסרני, וזה לא מטוס אילון, זה מוסטנג, זה מטוס בוכנה, הוא טס יותר לאט. זה טיסה של איזה 1.5 שעה רק לכל כיוון. ואנחנו באים לשם, ובדרך אנחנו שומעים שהפילו את בני פלד. בני פלד היה מפקד טייסת 101, בני שהיה אחר כך מפקד חיל אוויר.
והמפקד טייסת מיסטרים, 101 מיסטרים, זה הטייסת הייעוט הרצינית של חיל אוויר. בבדיחה הראשונה הפילו אותו שם, במאמר מוסגר, אחר כך פייפר נחת על ידו, לקח אותו על פייפר, נחת על ידו בחולות שם של סיני, שם ברס נסרני, או בשער משך. לקח אותו והוציא אותו, הטייס של הפייפר הזה לדעתי קיבל לציון לשבח או משהו. אז אנחנו שומעים בני פלד, אחד. כל חיל אוויר היה על אותו ערוץ, זה לא היה כמו היום שיש 20 ערוצים, כולם על אותו ערוץ. ואז אנחנו שומעים שהפילו גם את יונתן אטקס. עכשיו יונתן אטקס היה השבוי היחידי של קדש. הוא היה עם מוסטנג, מהטייסת השנייה של המוסטנגים. טייסת שהייתה בתל נוף, אנחנו היינו ברמת דוד. ואותו, הפילו אותו שם, והוא עשה נחיתת אונס, ואנחנו באים, אנחנו משקשיקים, פה מפילים מטוסים, מה קורה פה? באנו בגובה, הפצצנו הפצצת צלילה ונכנסנו לצליפות. עכשיו שם, ברס נסרני, היו איזה 3 תותחי חוף, תותחים, אבל הם היו מוסווים, עד שאנחנו הגענו אף אחד לא ראה אותם, גם אנחנו לא ראינו אותם. אבל באחת הצליפות שלי, פתאום אני רואה את התותח הזה, אני עובר על ידו, וזה היה רשת הזמן, וזה התותח. ואז אני מפחד לאבד קשר עין איתו, אז אני עושה סיבוב הדוק, כדי להיכנס ולצלוף עליו, אבל עשיתי את הסיבוב יותר מדי הדוק, ולא הצלחתי לשים כוונת. ויריתי עליו. מסתבר שבטעות לא יריתי על התותח, אבל יריתי על מחסן התחמושת שהיה על ידו. וכמו שאני פה, פיצוץ נוראי. ואני ככה מפחד להיכנס לתוך הפיצוץ, אני מרביץ משיכה, וכמו שאני פה באמצע המשיכה, אני רואה על ידי איש מתגלגל באוויר. מהפיצוץ הוא עף לגובה וממש עברתי על ידו. זה התמונה הזו, ממש אני זוכר אותה. התותח התפוצץ? מה? התותח התפוצץ? לא התותח, זה המחסן תחמושת שלו. התותח נשאר שלם? אני פיקששתי את התותח. חשבתי שאולי התחמושת גם עשה את התותח. לא, זה על יד התחמושת. אחר כך עוד המשכנו וירינו על התותח וירינו פה, ומוסטנג יש המון כדורים. יש לו 6 מכונות ירייה 0.5. עכשיו, השתיים הפנימיות, יש להם כמות אדירה של כדורים, כשהחיצוניות כבר נגמרו, אלה עוד ממשיכות. המשכתי, ואז, עכשיו, פתאום אני מתחיל לשמוע שפוגעים בי. אני שומע טק, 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 טק. ואז אני יוצא החוצה ואני הייתי מספר 4. אני קורא למספר 3, שזה היה מילואימניק ותיק. וגם כן סיפורים, מילואימניק ותיק, בודי קראו לו, בודי לבסקי. הוא היה באחד הקורסים הראשונים, הוא היה איש מילואים, סטס המוסטנג היה במקצוע נהג אגד, איש יליד יבנאל. אני קורא לו למבנה מכונס שיראה איפה פגעו בי. הוא
הוא אומר, כן, יש בגובך פה, שם יש לך חור פה, יש לך כמה חורים פה. טוב, יאללה. שמים את הפנים צפונה ביחד, חוזרים הביתה, אני הרי נפגעתי. אבל המטוס טס בסדר, מנציחים, חוזרים עד רמת דוד. שוב, 1.5 שעות טיסה. נוחת ברמת דוד, בטוח שפגעו בי וזה, יורד מהמטוס, אז ככה, חור אחד, יש בזנב חור כזה שמשחילים מוט, דוך, כדי להרים את הזנב ולגרור את המטוס. מלפנים יש איזה מקום שזה פתחי עברור לאיזה ציוד אלקטרוני, אז יש שם חורים לעברור. בקיצור, לא פגעו בי. אבל אז מה זה היה הדבר הזה שאני שומע? מסתבר שיש תופעה שנקראת רנגן. כשאתה יורה כל כך הרבה ירינו שם, שהמכונות ירייה, המקלעים האלה, ה-F5 מתחממים, ומהחימום הוא מתחיל, פולט כדורים, פה ושם טק טק. אז זה מה שזה היה. עכשיו זה הגיחה השנייה, זה לא הגיחה הראשונה. הגיחה הראשונה, הגיחה הראשונה הייתה לאבו עגלה. וגם כן, אני כבר שם, באים לשם כבר די בפחד, כי מבנה אחד לפנינו, הורידו את מפקד הטייסת, מוניק מלניצקי, היה גם מפקד האותיו שלנו וכל זה, הוא היה מפקד הטייסת שלנו, והוא מעל אבו עגלה הפילו אותו, הוא נהרג. ואנחנו באים לאבו עגלה, אנחנו רואים, ראינו ערבייה, אנחנו רואים שיירה מצרית, טנקים, בעיקר טנקים וכלי רכב, ג'יפים ועוד כלי רכב כאלה, ואנחנו נכנסים לצלוף עליהם. ופה אני נכנס לצליפה. עכשיו, מוסטנג זה לא כמו מטוסי הטיסילון שטסים מהירות הרבה יותר גבוהה, ואתה יורד די מרחוק, או אתה יורד מקרוב, אתה רואה את זה. ואני נכנס לצליפה הזאת, ואני רואה 3 אנשים יורדים מג'יפ, ומציבים מקלע, ואני נכנס עליהם, אני שם אותם בכוונת, ואני לא יכול ללחוץ על ההדק, אני אומר, וואו, מה, אני הולך להרוג אנשים עכשיו. ממש אני לא מסוגל ללחוץ על ההדק. ואז הם יורים עליי. אני רואה את הנוטבים, ואז זה שחרר אותי, יריתי עליהם. והמשכנו שם להסתובב ולראות ולצלוף, ואז נפגעתי, זה, אני לא יודע ממה, יכול להיות גם כדור של אקדח. במכל של השמן, המכל של השמן יושב באף של המטוס לפני הווינצ'יל. אני רואה כל השמשה מתכסה עם שמן. ואז אני יודע, זהו, זמני מוגבל. ואני כך גומר עוד איזה צליפה או 2 ויוצא חזרה ארצה. לוקח כיוון כזה 045 כדי לא צפונה ממש, אלא צפון מזרחה, כי הגבול הרי הוא אלכסוני כזה. וכבר נשארתי שם, נשארתי רק עם חיינקה. כי המספר 1 ומספר 3 גמרו כבר את התחמושת והלכו הביתה, נשארנו שנינו. מספר 2 ו4, הוא מהקורס שלי, חיינקה. והוא מלווה אותי,
לכיוון הגבול, ואני מטפס לאיזה 4,000 רגל או משהו כזה, ומתחיל לטוס, ואז המנוע נכבה. אבל למזלי לא פרצה אש ולא כלום, המנוע נכבה כאילו אני קיביתי אותו, שנהיה שקט וזהו, פרופלור נעמד, ואני כבר רואה את הגבול מרחוק, ואני גולש, ועושה נחיתת אונס, בגלגלים מקופלים כמובן, בשדה, יש שם שדה שחרוש חריש עמוק, ואני נוחת עליו ככה, חיים כהווה על ידי, מזכיר לי לזרוק את החופה לפני זה, וכיוון שזה חריש עמוק, וכיוון שלמוסטנג יש רדיאטור למטה, אז כמו שאתה נוחת, מוריד את האף, והתחיל הרמות של אפר מעליי, הייתי בטוח שאני נכנס לבטן האדמה. אבל לא סתם, זה הרים חול, החול שקע, מטוס נעצר על איזה 20 מטר, ואני יוצא, ומלא חיילים מסביב. הם ראו מה שקורה, זה עמדה שם, העובדה שעמדה לעלות על רפיח. הם היו שם בכוננות רק למחרת או יומיים קודם, הלאה הם עלו עליהם. אבל הם כולם רצו לראות מה קורה, וזה, עזרו לי לצאת והכל, ולקחו אותי למפקדה שלהם, ושם תחקר אותי קצין מודיעין, וזה פעם ראשונה שנודע להם על הטנקים T-30, הראו לי תצלומים וכאלה, על הטנקים, אימתתי להם שזה טנקים T-34. ואז לקחו אותי עם ג'יפ לשדה תימן, ליד באר שבע, שם היו 3 או 4 החבר'ה מהקורס שלי שטסו על הרווארדים במלחמה, היו שם היה הבסיס שלהם. אהלן, ואני כבר הייתי בזה מותש, אבל הם התחילו לספר לי כל מיני סיפורים מצחיקים על גדעון פולקוב שמצא, טס טיסה כל כך נמוכה שהוא מצא את עצמו על המטוס פתאום נחת לו על הקרקע, והוא נשאר בין כוחותינו והערבים, וירו עליו משני הצדדים, סיפורים. ואז הם מספרים לי עוד אחרי זה שמפקד הטייסת שפחדנו ממנו פחד מוות, הוא היה, מי זה? תכף אני אזכר בשמו, אבל הוא היה מפקד הקורס שלנו שהיינו במתקדם. סולימני, קראו לו סולימני, וואו, פחדנו, בקורס פחדנו ממנו פחד מוות. הוא אמר לי, ספר לסולימני נהרג, אז פתאום מההיסטריה פרצתי בצחוק. בכל אופן שמו אותי על הרווארד עם איזה טייס מילואימניק ותיק כזה, לקח אותי חזרה בלילה לרמת דוד, ואחרי זה עשיתי את הגיחה הזאת לרס נסרני. עכשיו, סך הכל עשיתי על המוסטנג, לדעתי 4 גיחות או משהו כזה. יש עוד גיחה אחת שחייבים לספר עליה, הסיפור עם, השמות בורחים לי, תכף אני אזכר, אבל היה איתנו טייס מאוד ותיק, מילואימניק, מגן שמואל, הוא עוד נלחם במלחמת השחרור, הוא עוד היה בחיל רגלים בכלל. והוא טס עם המוסטנג, והגיחות הראשונות היו מעל הים, ושם מעל הים פנייה שמאלה דרומה, לחצות לסיני. עכשיו הוא פונה דרומה, והוא רוצה להתיישר
הסטיק תקוע, הסטיק לא... עכשיו הוא רואה את עצמו נכנס לים. עכשיו הבחור עם תושייה באמת מדהימה. יש במוסטנג, יש ג'טיסון לפצצות, מין ידיות כאלה שאם אתה מושך אותם, אתה משחרר את הפצצה, כמו שהיא נופלת לא מחומשת. זה למקרה חירום. כמו שהוא במצב הזה, הוא תופס את הפצצה השמאלית, משחרר אותה, המטוס מתיישר, כי הוא נשאר עם הפצצה הימנית רק. איכשהו עם רגליים, אפשר גם עם הרגליים קצת לעזור, הוא מצליח לחזור לרמת דוד, ומצליח לנחות. קופץ, קפיצות נוראות וזה, אבל נוחת בשלום, לא קורה כלום. מצאו שם היה מנעול של ארגז כלים של מכונאי, נתקע שם למטה בין בשטנגות, במכניקות של ההגאים. שלמה הניג, שלמה הגני, אחר כך קראו לו. הכל סיפור, זה נופע מתוך סיפור. אשתו הייתה בחורה יפהפייה, גם שמואל, שכשאני הלכתי למבחנים לקורס טייס, זה היה התפקיד שלה בתל השומר, היא הייתה עושה את המיונים לקורס טייס. זה רק במאמר מוסגר. אבל בכל אופן אחרי איזה 3 או 4 גיחות, נוצר מחסור בטייסים במטאורים. ואיכשהו לזכותי בזה, אני ראיתי את זה לזכותי, שלפו אותי מהמוסטנגים, ולמרות שלא גמרתי את הקורס שם על המטאורים, העבירו אותי למטאורים, המטוסי סילון. והספקתי לעשות 2 גיחות, לא קרוביות אפילו, 2 גיחות של אימונים בהפצצה וצליפה כאלה כדי להיות מוכן למלחמה, ואז נגמרה המלחמה. ואז חזרנו למטאורים, גמרנו את הקורס עם המטאורים. ועברנו לאורגנים. כבר הגיעו האורגנים. זה גם כן OTU מספר 1 בחיל אוויר. אנחנו היינו הקורסים מבצעים על אורגן. פלצ'יק היה מפקד הקורס, הוא היה באמריקה באותו זמן, ואגסי היה מפקד, סגן המפקד. פלצ'יק זה שנהרג שהוא היה נספח אווירי בארצות הברית, שרצחו אותו שם, והוא היה כתוצאה מזה אז פלצ'יק זה, ג'ו פלצ'יק זה ג'ו אלון שנקרא אחר כך. אז ג'ו, הוא היה מפקד בפועל, לא בפועל, מפקד הרשמי של 113 אורגנים כשאנחנו באנו לזה. אבל כשבאנו לשם הוא לא היה. הוא היה באיזה קורס או לא יודע איפה. ואגסי היה הסגן שלו שהיה מפקד הקורס, הוא היה מפקד. ואפרופו פלצ'יק, אז פלצ'יק ולדיה. היה אחד לדיה ופלצ'יק, הם שניהם היו מצ'כיה ושניהם נהרגו. כל אחד בזמנו, כל אחד, לדיה נהרג באורגן מעל תל נוף. אבל בכל אופן היה קורס אימונים מבצעיים על
על אורגן, ואז הלכנו לטייסות, כאילו לטייסות קרב. אני עברתי יחד עם עוד אחדים לרמת דוד לטייסת 109 מיסטרים. עכשיו המיסטרים האלה שהיו ברמת דוד, הם למעשה היו מטוסים שבאו חדשים לגמרי מבית חרושת עם טייסים צרפתיים במלחמת קדש לרמת דוד, והם נלחמו במצרים במבצע קדש מרמת דוד. וכשנגמרה המלחמה, הטייסים חזרו לצרפת, המטוסים נשארו בארץ, ואלה המטוסים של 109. הבעיה הייתה שהתחלנו את הקורס, והיו מטוסים, אבל לא היה חלקי חילוף. אז באמת, למשל, למיסטר היו בטריות מיוחדות, משהו עם זהב או משהו, אני לא יודע. וסך הכל היו 4 בטריות שמישות בכל הטייסת. אז היה עולה רביעייה לטיסה, רביעייה יורדת, כבר רביעייה הבאה כבר יושבת במטוסים, מוכנים להתנעה, והמכונאים היו באים, לוקחים את הבטריות, מעבירים ממטוסים האלה לאחרים, וככה היו טסים. ולא היו שעות. ואז במסגרת החוזה של חיל אוויר עם הטייסים ועם מרסל דסו, הוחלט לשלוח קבוצה של טייסים צעירים לצרפת לחצי שנה לטוס על מיסטרים. למזלי הטוב, ואני הייתי בקבוצה, היו 2 קבוצות כאלה, אחת טסה בקמברה, שזה בסיס של חיל אוויר הצרפתי בצפון, ואנחנו היינו בדיז'ון. ופיזרו אותנו בין הטייסות, היו שם 3 טייסות, עכשיו זה היה חוויה בלתי רגילה. קודם כל ישבנו איזה חודש וחצי בפריז, למדנו צרפתית באליאנס פרנסז, וגם שם היו לנו הרפתקאות לא קטנות. סיפורים. קודם כל באים קיבוצניקים, שמו אותנו 2 בחדר באיזה מלון פרושים כזה ליד האטואל. אנחנו נכנסים לחדר, אני הייתי עם לוי צור, לוי אברמוביץ' משריד, ואנחנו באים נכנסים, ואנחנו קודם כל מוצאים איתה זוגית, מסתכלים סביב, אנחנו רואים בידה. עכשיו אין שירותים בחדר, יש מקלחת בצד ועוד איזה שירותים, ובחדר יש בידה. עכשיו אנחנו נכנסים, לא מבינים מה זה, אנחנו לא יודעים מה זה הדבר הזה, עושים רונדלים סביב הבידה, אומרים טוב, לא יודעים מה זה, אבל בואו נחליט שלא מחרבנים בזה. אז ככה, זה לקח כמה ימים והיה לנו מספיק כסף לזה, והתפצלנו, כל אחד הלך לחדר נפרד. היה לנו הרפתקאות עם המורים, שמו לנו מורה לצרפתית, זה קולונל בדימוס, תשמע, היום הקנה מידה שלי הוא אחר לגבי גיל, חשבנו שהוא זקן מאוד, הוא בטח היה בן 50, 60, אבל הוא היה קצת סנילי למען האמת, והוא היה כל יום היה מתחיל את השיעור,
עם אותו המשפט. היה מתחיל, למותר, זה כיפה, מתחיל ככה, בוא'נה, זה כבר לימדת, אבל כלום, כל יום. ידעתם צרפתית? מה? למדנו קצת בארץ. זה הספיק כדי לעבור... לא מספיק, בשביל זה למדנו עוד חודש וחצי בצרפת, בפריז, באליאנס פרנסז. ובעיקר למדנו מונחי תעופה ואיך לתקשר באוויר, מה לדבר, כי טסנו במבנים מעורבים עם צרפתים. אז בקיצור ראינו שזה לא יעזור, ואז אלדד פז. עכשיו אלדד פז זה סיפור בפני עצמו. זה בסופו של דבר זה הבן אדם הכי קרוב אליי בחיים בכלל. מבוגר יותר מאיתנו, מבוגר ממני ב4 שנים, 4.5 שנים. כשבאנו לרמת דוד, לאוטיו מוסטנגים, הוא היה מדריך שם. אבל אחר כך, כיוון שהוא לא טס על סילונים לפני זה, כשעברנו למטאורים וזה, באותו זמן הוא פשוט התקדם יחד איתנו. והוא יצא יחד איתנו לפריז, היינו באותה קבוצה, והוא, אלדד, אפשר לספר עליו סיפורים מפה ועד הודעה חדשה, אבל הוא היה בדחן גדול, והוא קנה כל מיני גאדג'טים כאלה שם בצרפת, דברים שלא היו אז בארץ. בין היתר הוא קנה אבקת טיטוש. ואז, באחת הפעמים שהקולונל הסתובב ללוח, אלדד שישב שורה שנייה נתן לבנדרלי שישב שורה ראשונה קצת אבקת טיטוש על היד ואמר, כשהוא הסתובב ללוח תעשה לו פו. ובנדרלי התבל הזה עשה את זה. נו, והוא התחיל להתעטש ולהשתעל ונהיה אדום אי אפשר לתאר מה קרה, מה הלך איתו. ואז הוא נעמד, היה לו פה את אות הצלב, יש להם כובע כזה, שזה אות הכי גבוה בצבא הצרפתי. נעמד עם החליפה באיפוק רב ואמר, Je ne suis pas content. אני לא שמח. ויצא מהכיתה. רצה המזל ודן טולקובסקי היה באותו יום בצרפת. לחיל אוויר היו קשרים רבים בצרפת. שלחו את אלדד שהוא כבר היה סרן, הוא היה זה, אנחנו היינו סגני משנה כולנו. ובקיצור גם אלדד נהיה סגן משנה מהעניין הזה. דן טולקובסקי שפט אותו. זה היה הרפתקאות, אבל אחרי זה עברנו באמת לדיז'ון, פיזרו אותנו בין הטייסות וטסנו. עכשיו, זו טיסה קשה, מזג אוויר. הצרפתים מכירים את הטיסה במזג אוויר, אנחנו לא הכרנו את זה, שאתה ממריא, אתה רק מרים את האף ומנתק ואתה בתוך העננים, ואתה יוצא ב40,000 מהעננים. עכשיו, זו טיסה כזאת שונה, והצרפתים מאוד טובים בזה, אנחנו היינו פחות טובים בזה, לאט לאט למדנו. אבל פה ושם קרבות אוויר היינו דופקים אותם שזה אי אפשר לתאר. וישבנו שם חצי שנה וזה היה תקופה מאתגרת. גם נהנינו, גם האוכל הטוב שם, חדר אוכל קצינים שם זה 5 כוכבים. וגם היה קשה, אריה דגן מהקורס שלי, בן מרחביה, גם כן אחד החברים הכי קרובים שלי, כבר היה נשוי.
ותוך כדי זה שהיינו בצרפת נולדה ביתו הבכורה. ולא נתנו לו לנסוע לבקר אותה. הוא ישב שם חצי שנה על גחלים. אני גם הייתי, אשתי, עליה השלום, לא היינו עוד נשואים, אבל היינו חברים כבר בשלב מתקדם. והגעגועים אכלו אותי בכל פה. אבל היה מעוקצך ומדובשך, היה מה שנקרא. אבל זו הייתה תקופה מאוד מאוד מעניינת ומאתגרת מבחינה טיסתית. וחזרנו אחרי חצי שנה לרמת דוד, 109 נסתרים, כבר היה חלקי חילוף, כבר טסנו. בשלב הבא היה קורס מדריכים, תל נוף, 2 הדרכה בתל נוף, היו לי 2 קשות ומאתגרות. שנאתי להדריך שזה אי אפשר לתאר. לא אהבתי את זה, לא היה לי סבלנות לעניין הזה. וגם היה מצב מספיק לי טיסה 1 או 2 עם בן אדם לדעת זה יהיה טייס לא יהיה טייס, או יותר נכון זה לא יהיה טייס. יש כאלה שזה גבולי, אתה אומר שימשיך, אבל יש כאלה שאתה אומר בואי נזה אין צ'אנס, הוא לא יהיה טייס. ואז יצא לי שם של קילר. וכן, ואתה זה, והיו מעבירים אותם למדריך אחר, ונמשך ועוד. בקיצור, תקרית ראשונה שהייתה לי, שכבר עזרה לי להחליט להשתחרר, זה היה אבא של אודי. הוא היה מפקד בית ספר. רגע, אתה אומר אבא של אודי ולא כולם יודעים למי אתה מתכוון. שי הגזית. שי הגזית מקורס מספר 1. והיה שם חניך אחד שאמרתי הוא בחיים לא יהיה טייס. ושוב אילצו אותי להמשיך איתו ולהמשיך איתו. ויום אחד אנחנו באים לנחיתה, והוא פתאום נבהל וחשב שהוא נורא נמוך והוא נכנס לתוך המסלול. והיינו גבוהים. מה זה גבוהים? היינו 5 מטר. ואז הוא לוקח את הסטיק ושם בזה. עכשיו הרווארד, אין דבר כזה. אתה עושה לו דבר כזה, על המקום 90 מעלות הטיה. הוא מפיל כנף. עכשיו, זה לא נשלט, אתה מבין? הוא משך. באותו רגע אני כבר, אבל אין, אני רגל וזה, ואני מנסה לצאת, ואני רואה שאם הוא יוצא, אני עולה על המקרר. מה זה המקרר? המקרר, היה שם מקרר ישן בצד המסלול, והחבר'ה היו יושבים עליו, מסתכלים על נחיתות. ככה אני עולה על המקרר. אמרתי, אני משחרר, עושה קרש. ואז שיה לא האשים אותי לגמרי בדבר הזה, והייתי צריך, ולא אהבתי להדריך. וכיוון שהייתי נחשב לטייס טוב ומדריך טוב והכל, וכבר הייתי תוך שבוע-שבועיים אמור לעבור לרמת דוד חזרה לטייסת, ל-109, לנסתרים. עיכב את זה, אמר אתה לא תעבור, אתה תמשיך פה. בקיצור, כעסתי עליו מאוד, נשארתי שמה, וזהו, גמרתי איכשהו את השנתיים האלה
והשתחררתי. איזה שנה אנחנו? 1960. עכשיו, הקטע סגן מפקד בית ספר, אמרתי שזה היה תקופה מאתגרת וקשה, אבל גם טובה. סגן מפקד בית ספר היה טיבי בן שחר, והוא החליט שהוא מקים שלישייה של מבנה אווירובטי, שזה עם הרווארד, זה לא המטוס המתאים לזה, זה מטוס קשה, אתה צריך מטוס יותר מהיר, שההבדלי רדיוסים לא יהיו כך גדולים. אבל הוא החליט שמקימים את זה, הוא בחר בי להיות המוביל של הדבר הזה. ואני בהתחלה טסנו איתו והקמנו את השלישייה האווירובטית. זה היה, היינו מופיעים במסדרי כנפיים ובכל אירועים, אני יודע, יום פתח תקווה ויום זה, היינו שלישייה, שאני הייתי המוביל, ובהתחלה היו מספר 2 שלי היה לו, מספר 3 היה אוהד שדמי זיכרונו לברכה, ואחרי זה הם גמרו את הקטע שלהם בהדרכה ועזבו, ואז היה יוסי חנקין ימין ויוסי סלן שמאל. וזה היה קטע נהדר, כי זה היה לפני, זה היה בהתנדבות כזה. זה היה בהתנדבות כזאת, כי זה לא היה על חשבון ההדרכה. היינו קמים 5 בבוקר, עושים שעה אימונים וחוזרים לטייסות לטוס את הטיסה רגילה. אבל הגענו למצבים שעשינו עם הרווארד, עם דברים שאי אפשר, לופים ווינג אובר וכל מיני תרגילים. היה לנו, ובאמת טאצ'ווד, קרוב לשנה ככה טסנו, בלי שום תקרית, שום דבר, זה היה נהדר. וזה היה נקודת האור בתקופה הזאת. אחר כך, לקראת סוף ההדרכה גם, קצת נהניתי מהדרך שכבר הבינו שאני לא רוצה להדריך. אז היה קורס נווטים בתל נוף שם, ובשביל זה בנו 2 הרווארדים שפרקו את כל התא האחורי מהמכשירים והזה, ושמו שם 2 כיסאות, אחד מול השני, וזה היה מטוס לאימון נווטים. היה יושב מדריך נווטות ונווט וחניך נווטות, ואני הייתי יושב תא קדמי, מטיס אותם, יורים לי 2 מעלות ימינה, 2 מעלות שמאלה, והייתי קצת עוזר להם, מביא אותם לאיפה שהם רוצים. ושם נהניתי מאוד, ואז החלטתי שאני משתחרר וחוזר לקיבוץ, כי אמרתי, אני לא רוצה להיות בצבא, יום אחד יהיה לך מפקד כמו שהיה גזית, יום אחד אחר יהיה לך מפקד כמו שהיה לנו בצרפת, כמו שהיה ברקת, לא רוצה את זה, תן לי להיות אזרח. חזרתי לקיבוץ. עכשיו פה נכנס שם נוסף, שלא דיברנו עליו וחובה לדבר עליו, זה אברהם הכהן. אברהם הכהן היה טייס מילואים, בטייסת 105 מוסטנגים, ובקדש הוא בא
היה אמור לטוס איתנו בקדש, אבל, ואז, כמו שסיפר לך, מפקד הטייסת נהרג, מעל אבו עגלה שהפילו אותו. ואז מינו את אברהם הכהן למפקד הטייסת, איש מילואים, הוא היה ותיק וזה, מינו אותו איש מילואים, אבל הוא לא הספיק אפילו לטוס טיסה אחת, והוא קיבל חזרת. והוא ישב בטלפה כל המלחמה, וחזר אחרי המלחמה, הייתה עוד תקופה אחרי המלחמה שעוד נשארנו כמה ימים לטוס שם על המושגים, ושם הכרתי אותו. איש נהדר, באמת, איש נהדר. אני אמרתי אליו, זה אחד האנשים המעטים שהכרתי, שממש לא מפריע לו שלמישהו אחר יהיה טוב. יחידי סגולה. ומאוד מאוד אהבתי אותו, את אברהם. ועכשיו אברהם הוא היה חבר קיבוץ בטלפה, הוא היה טייס ראשי בחיל אוויר כל השנים. וכשאני השתחררתי, אז הוא התלבש עליי שאני אבוא לעבוד בחיל אוויר. אני אמרתי לו, אני לא רוצה, אני לא יכול, כי אם אני עכשיו חוזר לקיבוץ, אם אני אעבוד בחיל אוויר, זה לא טוב, כי אני לא אוכל להשתלב בחיי הקיבוץ. זה עבודה מ-4 בבוקר, ואתה גומר ב-11:10, ואתה הולך לישון, ואתה תרוץ לעניינים. והוא לא ויתר, ובכל אופן אני לא הסכמתי, ואז הוא בא למזכירות הקיבוץ, למזכירות של בית השיטה, תפס את החבר'ה ושכנע אותם שבעד 700 לירות, 700 לירות זה משכורת אדירה אז, כדאי להם, ואז התחילו לשכנע אותי מהמזכירות וזה, ואתה יודע, מה שיותר מה שהרגל רוצה לנהוג, הפרה רוצה להעניק. ואני רציתי, אבל אמרתי, טוב, בסוף הסכמתי, והתחלתי לעבוד בחיל אוויר. טוב, אחרי השחרור אני כאמור חוזר לבית השיטה ומתחיל לעבוד בחיל אוויר. קודם כל חיל אוויר זה מקום שאפשר לדבר עליו, כי אנשים לא כך מבינים עד כמה אהבתי את זה. כשאני מספר שהטיסה שהכי אהבתי, או לא שהכי אהבתי, שהרגשתי ממנה הכי הרבה סיפוק, זה תקופת חיל אוויר. עצם העובדה שאתה קם בבוקר, יוצא לעבודה, עושה את הכמה אלפי דונם שלך, עושה אותם בלי תקלות, להבעת רצונם של החקלאים, שהם באים אליך אחרי זה ואומרים תודה ונהנים ממה שעשית, ואתה מרגיש סיפוק. יש בעבודה הזאת המון סיפוק. ואהבתי את זה, אהבתי את ההשכמה הזו בבוקר, לקום, לצאת לעבודה ולשמח את החקלאים. העבודה עצמה היא לא פשוטה, היא לטוס נמוך, לטוס תחת חוטי חשמל, לטוס בכל מיני מקומות קשים,
ויש הרבה סיפורים והרבה הרפתקאות מהקטע הזה של חיל אוויר. אני לא אכנס לכל הדברים האלה, אבל אני אגיד שנהניתי מאוד מאוד מהעבודה הזאת. איפה בעיקר? בעמק? עבדתי בעיקר בעמק וגם בגליל העליון. אבל זה בקיץ, זה בעיקר העבודה היא בכותנה, וזה בעמק ובגליל העליון. העבודה בחורף, זה בתבואות חורף, זה כבר בכל הארץ למעשה, איפה שיש שדות שצריך לעשות. אבל זה עבודה שנותנת לך המון סיפוק. עכשיו, התקופה הזאת של הפייפרים, טסנו על פייפרים, והיו המון תאונות. אני חושב שבתקופה הזאת, בשנה הראשונה וקצת, שעבדתי בחיל אוויר, נהרגו איזה 3 או 4 טייסים. כי הפייפר הוא טריקי, הפייפר הוא לא מטוס שנבנה למטרת ריסוס. אז שמו לו מיכל גדול מאחורי הטייס, מאחורי הכיסא של הטייס היה מיכל גדול, וזה גרם למרכז כובד מאוד אחורי של המטוס, וזה מקום להתפתחות תאונות, אם אתה לא שם לב, אם אתה מוריד מהירות מדי, אם אתה נכנס להטיות גדולות מדי וכולי. אחרי בערך שנה של עבודה, חשבתי בליבי שאולי כדאי לי ללכת לעבוד כטייס ניסוי בתעשייה האווירית. זה תמיד היה חלום שלי, לעבוד כטייס ניסוי בתעשייה האווירית. ואז פניתי אל הוגו מרום, שהוא היה טייס ניסוי ראשי בתעשייה האווירית, והוא קרא לי לבוא למבחנים. והמבחנים הם בעיקר בטיסה. כמו שבאתי הוא כבר אמר לי, תשמע, זה שאתה לא מהנדס ולא בוגר טכניון, זה נקודה לרעתך. אבל בוא נבחן אותך בטיסה. אז עלינו בהתחלה על הרווארד, וכמובן הייתי אחרי 2 בהדרכה, ואחרי למעלה מ-150 שעות אירובטיקה פורמיישן בהרווארד. הכרתי את המטוס הזה לפני ולפנים, ועשיתי לו הצגה מעולה. ואז הוא אמר, אוקיי, בוא נבחן אותך על מטוס שלא ראית בחיים, דקוטה. אני מצטט את הוגו, הוא אומר, אני אשב צד ימין, אתה תשב כיסא הקברניט, אני אניע וכל מה שצריך, בדיקות חיוניות, אתה תטוס. אוקיי, מתיישבים, מתחילים, מגיעים, עמדת הבראה, ממריאים, אני ממריא, כמו שאנחנו מגיעים לאיזה, מקפלים גלגלים, מגיעים לאיזה, לא יודע, 500 רגל, משהו כזה, אזהרת אש על מנוע אחד. עכשיו, אני חושב שהוא עושה לי תרגיל, לבחון אותי. אז אני כמובן אני כבר מראש יודע את הפרוצדורה, צריך לכבות את המנוע, להניץ אותו, אבל הוא אומר לי, תשמע, זה אמיתי, זה לא עושה לך תרגיל, זה אמיתי. אז אני אומר לו, אוקיי, אתה לוקח, זאת אומרת, אתה מטיס. הוא אומר לי, לא, אתה מטיס. לזכותו יאמר. אז מה שעושים זה עושים טיר דרופ ונוחתים חזרה למסלול ממנו המראת. זאת אומרת, אם המראת פה, אתה ממריא, אתה עושה טיר דרופ שזה קצת ככה, ואתה בא ונכנס חזרה
נוחת הפוך על הזה. ואנחנו על מנוע אחד, כמובן עם התרגולת, עם הרגל, מנוע מחובה, והוא עושה את הרדיו, הוא מדבר עם המגדל, מאפשר לנו לנחות על המסלול הזה, ואני מסתובב, עושה טיבוק, נוחת, אז הוא היה מבסוט לגמרי. אמר, תשמע, עברת את המבחן בהצלחה, אבל יש לי הפתעה בשבילך. היה אצלי אברהם הכהן, שהוא טייס ראשי בחיל אוויר, והוא מהנדס מכונות, הוא למד בטכניון בזמנו. הוא אומר, קיבלתי אותו וכרגע אין לי יותר זה. אז אוקיי, אני אמר, בסדר, אני אמשיך בחיל אוויר. ואז אברהם תופס אותי. הוא אומר לי, תשמע, למרות שאתה רק שנה פה, אני רוצה שאתה תחליף אותי בתור טייס ראשי. אומר לו, בחייך, עוד אין לי את הניסיון. הוא אומר, לא, אתה זה. בקיצור, תוך שנה הפכתי להיות טייס ראשי בחיל אוויר. ואני יודע שפה כבר היו תאונות. ופה כבר יש טייס חדש שהתקבל לעבודה בחיל אוויר, שלא אני קיבלתי אותו. אבל הרגע אני מתחיל איתו, יום אחרי זה הוא נהרג. ואני אומר, זה אי אפשר, זה לא יכול להמשיך ככה. ואני כאילו חבר הנהלה בתעשייה האווירית, כולו בין 20, אני לא יודע כמה, 23, אולי יותר, 25, ואני אומר לו, חברים, אנחנו חייבים להחליף את המטוסים, חייבים ללכת על מטוסים אחרים. באותה תקופה אמרו מטוסים על סטירמנים, אבל זה מטוס שהוא בעייתי, כבר מיושן וכל זה. ואני מתחיל לחפש, וזה אני מוצא שבארצות הברית, חברת פייפר, שאנחנו טסים על הפייפר שלהם, על הפייפר קאב הרגיל, הם עכשיו פיתחו מטוס ריסוס שמיועד לריסוס, שקוראים לו פוני. ולעשות את הסיפור קצר, נוסעים לארצות הברית, בודקים אותו וכל זה, ועוברים למטוס חדש, ואני בעיקר עובד על תוכנית הדרכה. שיניתי את כל תוכנית ההדרכה של טייסי ריסוס. אם קודם היית נכנס לעבודה, היית יוצא עם טייס ותיק ליום יומיים, וזהו, ואתה עובד לבד, זה כל ההדרכה שאתה מקבל. אני פה הכנסתי תוכנית הדרכה של עד 100 שעות, אתה בכלל לא עובד לבד, אתה עם מישהו, אתה תמיד תחת פיקוח. האימונים הראשונים, לפני שאתה בכלל עולה, יוצא לרסס, אתה מתאמן כמה עשרות שעות עם מדריך. ובאמת, תשמוד, מרגע שנכנסתי לעבודה כטייס ראשי, עד שבשנת 84 עזבתי את התפקיד כדי ללכת ללמוד בטכניון, לא נהרג אף טייס. וזה אני בהחלט לוקח לזכותי בעניין הזה. אוקיי, כמו שאמרתי, לפני זה עוד בסביבות 82 עזבנו את הקיבוץ. טוב, נדבר על זה יותר מאוחר, על כל הנושא הצד הזה. המשפחתי. כשהצד המשפחתי, אבל עזבנו את הקיבוץ, קנינו בית ברמת השרון, תוך שנתיים בחופשים, פה ושם
עשיתי תעודת בגרות כדי להיכנס לטכניון, נכנסתי לטכניון, עברנו לגור בחיפה, גמרתי את הטכניון ב-68, גמרתי בהצטיינות, ושנה קודם כבר דיברתי עם אברהם הכהן, בינתיים אוגו מרום עזב את התעשייה האווירית, ואברהם הכהן נהיה טייס ראשי במקומו. ואז דיברתי עם אברהם הכהן שאני אבוא לעבוד בזה. בשנה האחרונה קיבלתי גם מלגה מהתעשייה האווירית, עוד גם בשנתיים שלפני זה למדתי על מלגה, ככה כתוצאה קיבלתי ציונים טובים, וכתוצאה מזה גם קיבלתי מלגה מהטכניון עצמו. בשנה השנייה ושלישית, שנה רביעית קיבלתי גם מלגה מתעשייה אווירית, שהבטחתי לבוא לעבוד שם. ולמעשה באתי לתעשייה אווירית אחרי 4 שנים טכניון. עכשיו אתה בחיל אוויר, אבל ממשיך לעשות מילואים. מתחיל לעשות מילואים. כן, אני עכשיו מתחיל להיות איש מילואים. עכשיו יש פה נקודה שעד אותה שנת 60 טייסי מילואים, טייסים שיוצאים למילואים, אז או שהם משתחררים מהצבא ולא טסים בכלל, או שהם הולכים לעבוד באל על או באיזה מקום ולא עושים מילואים, או שהם עושים פעם פה ושם טיסות בטייסת קלה, או שהם משמשים כקציני מטווח וכל מיני דברים כאלה. ואז אנחנו חבורה של 3 היינו בעצם, שהשתחררנו באותו זמן. זה אריה דגן ממרחביה, ואני, ולא, גדעון אני חושב לא השתחרר, גדעון הלך, הוא לא השתחרר איתנו, הוא עבר לבוטורים לטוס, אבל זה אריה ואני, ממש אריה דגן ואני. אנחנו אמרנו, אנחנו טייסי קרב ב-109, יש לנו את כל הקשירויות של טייסי קרב, אנחנו לא רוצים לוותר על זה. אז אנחנו למנחם בר, מנחם בר היה מפקד רמת דוד באותה תקופה, איש כפר יהושע, אין עליו, אחד האנשים הכי טובים שישנם, שהיו. ואנחנו אומרים לו, תשמע, אנחנו רוצים להמשיך להיות בקשירות מלאה, מה אנחנו צריכים לעשות? עכשיו עד אז גם היו עושים ימי קרב, זה עוד טיפה חזרה. מנחם בר הוא הכניס את העניין הזה, הוא אמר יש לחיל אוויר כך וכך מטוסים וכך וכך טייסים. עכשיו אנחנו מדינה קטנה, אנחנו צריכים יותר, חיל אוויר יותר גדול, מה עושים? הוא אומר, אנחנו נלך על הנושא של סבבים, זאת אומרת, אם אנחנו מוציאים ממטוס 2 גיחות ביום, למה? אפשר להוציא ממנו 5. ואז התאמנו ימי קרב לעשות 3 פעמיים או 3 בשנה, שבוע אימונים מרוכז, שבשבוע הזה זה ימי קרב, וטסים כאילו זה מלחמה, ומוציאים את מקסימום הגיחות האפשריות, וזה
אימון של צוותי הקרקע ותוספת ציוד כדי לאפשר שהמטוס יעמוד מעט זמן על הקרקע ומהר יחמשו אותו ומהר זה ותדריכים ותרקים. עשו את הנושא הזה של ימי קרב וזה מנחם בר. והוא היה אוזן קשבת לזה שפתאום הנה יש לו פה עוד טייסים שאמורים להשתחרר, והנה הם יכולים להמשיך להיות טייסים במשרה מלאה. מה אתה רוצה מאיתנו? כל יום שישי, אחת לשבוע, כל יום שישי זה יום שלכם בטייסת. 3 פעמים בשנה, שבוע עד שבועיים, אימונים מרוכזים בימי קרב האלה. תשתתפו בזה, אתם טייסים מן המניין. וזה ארי ואני היחידים שהתחלנו עם זה, והדבר הזה עובד עד היום, מ-1960, תעשה חשבון. אז זה נושא שאני מאוד גאה עליו, וכך היה באמת, כך היה באמת. ואז באמת, תוך כדי מלחמת, תוך כדי הטכניון, פתאום הגענו 67, מלחמת יום כיפור, 6 הימים, מלחמת 6 הימים, אני סטודנט בטכניון. תקופת ההמתנה, מפסיקים את הלימודים, אני חושב שם חודשיים ברמת דוד. עכשיו, קודם כל תקופת ההמתנה, זה היה סיפור, מפקד הטייסת, 109 טייסת מיסטרים, מפקד הטייסת אוהד שדמי, בן קיבוץ מעברות, זכרו לברכה, שנהרג אחר כך עם פנטום, הוא היה יוצא מן הכלל, באמת עבד כמו שצריך, והיה מבצע מוקד המפורסם שחיל אוויר תכנן לזה, ולכל טייסת היה את המטרות שלה. עכשיו אנחנו בטייסת ידענו מה המטרות שלנו ליום הראשון של הלחימה, במידה ויהיה מלחימה, וזה היה כבר שנים קודם. גם בתקופת ההמתנה וגם לפני זה התאמנו. אני התאמנתי לזה להוביל מבנה לכברית, והיינו עושים ניווט דומה וזה עם תקיפה באיזה שדה תעופה. התאמנו ממש לעניין הזה, ובתקופת ההמתנה התאמנו לזה חזק, וזה היה כוחנו באמת בגיחות הראשונות שכל כך הצליחו, שממש ב6 שעות גמרנו את חיל האוויר המצרי. ועכשיו תקופת ההמתנה גם כן היה לי בעיה אישית, פתאום נעלמו לי 2 אחים. יוחאי, שלפני זה היה מפקד חיל הים. רגע, זה המקום להזכיר אולי. מה? שאתה אח, יוחאי האח הבכור? לא, הוא אח מספר 2. אח מספר 2, אנחנו מדברים על יוחאי בן נון, שהיה מפקד חיל הים, זה שהקים את השייטת. ואחרי זה הוא הקים את המכון לחקר הימים והאגמים, אחרי שהוא השתחרר, ואח השני שלי, נרי, אבנר, שהוא בני ובן יוחאי, איש ים, סקיפר מעולה, מכונאי בכל רמ"ח איבריו, גם עבד עם יוחאי האחראי על המשק, והיה סקיפר של הספינה שלהם, של הספינה של שקמונה, והם בתקופת ההמתנה יצאו לאיזו הפלגה, שלנו הייתה הרגשה היה איזה תפקיד שהוא להפלגה הזאת, אבל הם יצאו להפלגה ונעלמו עקבותיהם. לא קשר, שום דבר, לא ידעו מה איתם איזה 4 או 5 ימים. ואני, זה שיגע אותי.
וזה כל כך, זה בסוף הסתבר שהתקלקל להם המנוע והם נתקעו בלב ים, קריטי משהו, ולא היה להם שום קשר, אבל אני לא ידעתי מזה וזה, ובקטע הזה של ההמתנה, זה גם כן הייתה נקודה שלחצה אותי מאוד. זהו, ואז נפתחה המלחמה. והגיחה הראשונה, לא היה לנו טווח לכברית. אני הייתי אמור, התפקיד שלי היה במלחמה הזאת, בפתיחה של המלחמה, ללכת לכברית, להפציץ ולצלוף, ולא היה טווח הלוך חזור למסתר. אז בהתגנבות יחידים יצאנו 2 רביעיות מרמת דוד לתל נוף בהתגנבות יחידים בלילה, בדמימת הלכות ובלי אורות, אמרנו אחד בהפרשים אחד אחרי השני, צעה נמוכה, בלילה נחתנו בתל נוף הרביעה שלי ועוד רביעה של אריה דגן. וזה הכל במטרה לקצר טווח? ודאי, רק במטרה לקצר טווח. ומשם אמרנו לתקיפה הזו. עכשיו, הטיסה הראשונה הזאת, אני הובלתי רביעייה לכברית, גם כן אמרנו בדמימת הלכות, יצאנו לים, 90 לשמאל, טיסה נמוכה בגובה הגלים. חצינו את הברדוויל, והגענו לכברית, נכנסנו להפצצה, נכנסנו לצליפות. עכשיו תוך כדי צליפות, איזשהו מיג 17 הצליח להבריד שם, על המסלול המופצץ או לא מופצץ, אני לא יודע. והוא פתאום מתחיל לסכן אותנו, הוא מנסה להפיל אחד מאיתנו, ואני בתור מוביל הרביעייה, קודם כל אמרו לנו לא לזרוק בידונים, כי אין בידונים, אין מספיק בידונים, ואנחנו צריכים אותם להמשך הלחימה, זה טיסה ראשונה, לא לזרוק. עכשיו אני נכנס לקרב עם מיג 17, שהוא מטוס שיש לו מבער, והוא קל משקל, והוא מתמרן הרבה יותר טוב מהמסתר. וזה מלחמה על החיים ולמוות, והוא מנסה לאיים על מספר 4, שזה גיורא בן דב, אני לא יודע אם שמעת את השם הזה, בחור מקסים, אחד הטייסים הזה, היה ארכיטקט, הוא השתחרר והיה ארכיטקט, גר בעין הוד, היה חבר קרוב שלי, גם כן כבר איננו הרבה שנים, ואני כל פעם מנסה לרוץ אחרי המיג הזה, ולהזהיר את יתר בני המבנה, והם שעוברים ממנו, בסופו של דבר אני איכשהו מגיע מאחוריו, והוא מרביץ משיכה חזקה ככה לגובה, ואני הולך אחריו, והוא מבער, הוא מגיע וזה, ואני רואה שזהו, המהירות שלי כבר 0, ואני איכשהו, ואני אומר, זהו, עכשיו הוא יורד עליי, מפיל אותי. ובעודי ככה, עם זה, פתאום אני כנראה לא ראה אותי, משהו חולף לי לפני האף, וכמו שהוא חולף לי לפני האף, אני בלי כוונת, בלי כלום. אני מוציא צרור, פוגע בו ומפיל אותו. ואז השתחררנו ממנו, וכבר אנחנו על סוף הדלק,
וגיורא בן דב מודיע לי, בידון לא מעביר לי. עכשיו אין לו דלק אפילו להגיע לחצות קו כמעט. טוב, אני איכשהו מצרף את הרביעייה ואנחנו יוצאים חזרה צפונה, ובמזל לגיורא הבידון מעביר לאט, איכשהו אנחנו מצליחים חזרה לנחות בתל נוף, שוב פעם, ברמת דוד כבר אין סיכוי. זהו, ולגיחה השנייה אנחנו כבר יוצאים מתל נוף, פעם הלכנו לשדה תעופה פאיד, אחרי זה יש גיחות לילה, אני יוצא עם אוהד שדמי, שהוא מפקד הטייסת, אבל הוא יוצא בתור מספר 2 שלי, אני מוביל אותו, ואנחנו יוצאים לאזור ירושלים בלילה, יש שם שיירה ירדנית שעולה מים המלח לירושלים. ים המלח, ואנחנו בלי אורות, בלי זה, באים וצולפים עליהם, עושים צליפות בלילה בלי אורות, ומעכבים את השיירה הזו עד כמה שאפשר, ואז התחילו לעלות עכשיו על רמת הגולן. רמת הגולן עלו יותר מאוחר, ואז אני מקבל משימה להוביל רביעייה לאזור של בית המכס העליון. יש שם טנקים. אנחנו באים מעגל המתנה מעל צפת, מחכים לתורנו לתקוף. שומעים ברדיו מבנה של פוגות. נלחמו שם פוגות. אתה יודע מה זה פוגה? מטוס האימונים של הבית ספר. כמה יש לו מכונות ירייה קטנות כאלה. רקטות, יש לו רקטות. רקטות גם. אבל הוא מטוס איטי ופגיע וזה, ואני שומע בקשר, אני מזהה את הכל. אורבך. איך בן אור. מפקד הטייסת שלהם הוא היה. הוא היה מפקד טייסת בבית ספר לטיסה, אז כבר במקור הוא היה מטייס מסתר, אבל במלחמה הוא היה מפקד הפוגות. אני שומע מספר 1 נכנס, מספר 2 נכנס, 3 מודיע 1 נכנס לאדמה. ואז החזירו את כל הפוגות חזרה לבסיס וזהו. בזה הם גמרו את המלחמה. היו להם כמה אבדות בירושלים ובעוד. רפי אלישע מהקורס שלי, אחד האנשים הכי נחמדים שהכרתי. הוא היה דתי. היה איתנו בצרפת. ולא אכל שם כלום, רק ביציות. רק בשבוע האחרון שהיינו שם, הוא אמר, יאללה, אין לי כוח יותר, זה. אז הוא נהרג שם באזור ירושלים, עם פוגה, וזהו, הפסיקו להם את הטיסות. ואז אנחנו נכנסים, ובמטרה שהוקצתה לנו, אני רואה שם כמה טנקים מחופרים ומוסבים, באיזה עמק כזה. והיה לנו נפלם. אנחנו נכנסים בשני זוגות, אני ואז מספר 2 שלי, 3 ו4 מאחור, אני נכנס וזה, ומשמיד טנק אחד, מספר 3 שהיה מאחוריי, היה טיפה בצד ובזה ולא הבחין בהם, הוא אומר, אני לא רואה אותם, אז אמרתי לו, follow me, עשיתי עוד סיבוב, נכנסתי, אמרתי לו, בוא, אתה אחריי, אני כבר בלי חימוש, אני יוצא ואתה נכנס. אתה רואה? רואה.
ואז אני עובר ופח, אני חוטף ממנו פומבה רצינית במטוס, כל המנורות נדלקות, כל האזהרות, בעיקר המנוע נכבה, אבל יש לי מהירות גבוהה, הייתי איזה קרוב ל-500 קשר. ואני יודע, יש לי מספיק מהירות כדי למשוך ולחצות את הגבול. אבל אני דואג על האזהרה של לחץ הידראולי, כי הגאים הידראוליים. עכשיו, אם הגאים נתקעים לך, במסתר, בזמנו אמרו, אם נתקעים המטוס עושה כזה דבר. ואז אתה א' יכול לאבד הכרה, אתה מה-G לא יכול להגיע לכיסא מפלט, ואני מפחד. אבל אני ממשיך וזה עדיין, המטוס בוער, משאיר זה, והם צועקים לי, קפוץ, קפוץ, אתה בוער, קפוץ, אתה בוער. ואני עונה להם, אבל הם לא שומעים אותי משום מה. אני עונה להם בסדר, אני אקפוץ, אני אחצה את הגבול. ואז באמת אני חוצה את הגבול, ושם, אבל יש רוח מערבית חזקה. אני אומר, אם אני קופץ קרוב, הרוח לוקחת אותי לשם. ואני ממשיך ככל שאני יכול, ואז בשלב מסוים אני רואה כבר נגע אחד יתקע לי, וזה אני אומר, זהו, זז. כיסא מפלט. עכשיו, המפלט במטוסים הישנים, זה לא רקטה כמו היום, אלא זה כדור פירוטכני. זה נותן לך בומבה שאתה לא מאמין. אבל טוב, יצאתי איכשהו, יוצא וזה, המצנח נפתח. עכשיו, אני לא צנחתי בחיים. עד הקורס שלנו אמרו, לא, קורס טייס לא צומחים. קורס אחד אחרינו כבר התחילו לצנוח. היה איזו אמונה טיפשית, אם אתה תדע לצנוח, אתה תנטוש את המטוס מהר מדי, שושים. אז באמת התחילו לצנוח קורס אחרינו. אנחנו כבר עשינו סווינגים, עשינו קורס צניחה, עשינו קורס סווינגים, ואתה יודע מה זה סווינגים? זה שאתה עומד על במה כזאת, רתום לזה, ואתה קופץ, כאילו אתה נצנח, אתה חוטף את המכה של הזה, ואז המדריך צניחה מוציא שם איזה פין, ואז אתה נופל ועושה את הגלגול. זה נקרא הסווינגים. זה בבית ספר לצניחה? כן, בתל נוף. קראו לזה נדמה לי אייכמן? לא, אז קראו לזה סווינגים. אוקיי. ומדריכי הצניחה, היו שני חבר'ה מהכיתה שלי בבית השיטה, שעשינו את זה, יעקב שרגא וחנוך אלבלק. לא יודע אם שמעת את השמות האלה. חנוך אלבלק זה ששר את מונתנה תוקף, זה גם כן עליו השלום. אבל בכל אופן, לא עשינו קורס צניחה. עכשיו, אני ידעתי שבושכים במיתרים, אז זה עוזר לך לגלוש. אבל אני לא ידעתי, חשבתי יש הרי 4 כאלה. חשבתי, אתה מושך, עכשיו אחד כזה קשור לעוד הרבה. אתה מושך את זה, אין לך כוח, זה קשה, זה לא היה, צריך לתפוס חוט אחד. ואז, כי ברגע שהייתי באוויר, התחילו לראות עליי כמו מטורפים, הסורים. ואני שומע את הכדורים עוברים, זה עושה לך את הצליל ותח, קראו לזה פעם בזה. זה יציאת טק, זה עובר על ידך, זה מהירות הכל, אתה שומע את הכדור שעובר על ידך. ואז אני לא יודע לפתוח רגליים, לסגור לזה. איכשהו, ואני רואה שאני עף אחורה, אני לא רואה שאני יורד, ואני רק רואה שאני נוסע חזרה. טוב, בסיכומו של דבר נחתתי לתוך תעלת ההטיה, בזמנו איתו, זה היה אולי 10 מטר מהירדן, על יד גשר בנות יעקב.
נחתתי לתוך התעלה הזאת, כבר בתוך התעלה לא היה רוח, אז כל החופה עליי, ואני שם מסתבך עם המיתרים, נתקעים. היה לי סכין קומנדו, הוצאתי את הסכין, יצאתי, הוציא את האקדח, הכל בסדר, מתחיל לרוץ ממש בסרפנטינות של עולות מגשר בנות יעקב. למכס העליון. מה? מבנות יעקב לכיוון בית המכס העליון. לא, מבנות יעקב לכיוון, איך קוראים ליישוב הזה? לכיוון מזרח. לא בית המכס, איך קוראים ליישוב הזה? יישוב נטוש. יש שם מה? להפך אולי מתכוון? לא, משמר הירדן. משמר הירדן, מעל גשר בנות יעקב, יש ככה דרך מתבטלת, ולמעלה זה משמר הירדן הנטושה. אבל אני רץ, וזה מתחיל, יורים עליי, תוך כדי שאני רץ. ואז אני, באחד הזה, יש שם גשר מתחת לכביש. קישרון כזה, צינור. נכנס מתחת לצינור, שולף את האקדח, עכשיו אני לא יודע. הסורים חצו את הירדן, לא חצו את הירדן, מי זה? ואני מתחיל לשמוע קולות. מסתבר חבר'ה מההגנה המרחבית שם של הגליל העליון, באו עם ג'יפ, השאירו אותו למעלה במשמר הירדן וירדו ברגל לחפש אותי. גילו אותי מכוון עליהם אקדח, ואני כבר הייתי בלי כוחות, כי רצתי בתוך זה עלייה כזאת, ככה, ורצתי כמה הכי מהר שיכולתי. אז הם ככה תפסו אותי עוד, ועזרו לי לרוץ אל הג'יפ. ומשם שם אותי על ג'יפ של משמר הגבול, איזה קצין דרוזי, לקח אותי בכביש הזה שהולך שם דרך גדות, מחניים, ראש פינה. על הכביש הזה כל הכוחות שעמדו לעלות על רמת הגולן היו מסביב לזה, וכולם, הוא טס על הדבר הזה, והם כולם עומדים ומוחאים כפיים. אבל זה היה אחד הקטעים המסוכנים, כי הוא טס כמו אותו, כבר לא היה סכנה, הוא טס כמו מטורף. הוא הביא אותי שם למשטרת ראש פינה, שם בדק אותי איזה רופא, והכל בסדר, לקחו אותי למעלה, היה חפ"ק של לצפת? עוד קצת לפני צפת, היה שם... על הכנען? כן, על הכנען, היה חפ"ק הזה. ואני מגיע לשם ואני פוגש את מנו. מנו הוא היה המח"ט שם של מנו שקד, לא שמעת את השם, אלוף מנו שקד. עכשיו, מנו, הכרתי אותו כי למדתי יחד איתו לבחינות בגרות לפני הטכניון. היה איזה עמוס אחד שלימד את האלופים וזה, אני איכשהו השתחלתי ללמוד איתו גם כן. והכרתי את מנו, אז מנו הוציא בקבוק ויסקי, נותן לי לגימה, וואו, קיבלתי את עליו, מסתבר שבריצה שלי, זה נשכתי את הלשון, הלשון הייתה פצועה, והפה היה מלא עוד, כל האזור היה שרוף, וכשזחלתי שם מלא הגבעה גם אכלתי קצת אפר. בקיצור, לגימה של ויסקי החזירה אותי לחיים שם. זהו, שתיתי את הוויסקי, הגיע הליקופטר, לקח אותי לרמת דוד, זהו, הלכתי לישון, איכשהו למחרת עוד לא כך טסתי, הייתי עם כאבי גב חזקים מאוד מהבומבה של פירוטכניקה. כיסא מפלט,
אבל למחרת כבר טסתי, לאן? מעגל המתנה מעל צפת לאותו מקום. אבל עברתי את זה בשלום. וזהו, ככה פחות או יותר נגמרה מלחמת ששת הימים, ואנחנו עכשיו בכוננות ברמת דוד. המלחמה כאילו נגמרה, אבל לא שחררו אותנו. ואז אנחנו יושבים בטייסת, פתאום יוחאי מופיע. היו לו כנפי טיסה של טייסת קלה. הוא בזמנו, כשהוא למד באמריקה, הוא למד לטוס, וכשהוא בא פה, אלוף, הוא היה טס בטייסת קלה, היו לו כנפיים של טייסת קלה. הוא בא עם זרו, הם שניהם ממעגל מיכאל, כן? הוא בא עם זרו לרמת דוד, כי הבן של זרו נעלם במלחמה, הוא הפילו אותו ברמת הגולן ולא ידעו איפה הוא. ויוחאי בא עם הפייפר הזה שהיו בו 3 מקומות, והוא ביקש שאני אבוא ואטוס איתם לרמת הגולן עם הפייפר לחפש את הילד, את הבן של זרו. אבל עוד שדנים, הוא לא שחרר אותי. לא, אנחנו בכוננות, זה. אז בסוף הם איכשהו מצאו עם מי לטוס, הם טסו, חיפשו אותו, מצאו אותו. ועוד קוריוז אחד שהיה שם בתקופה הזאת, קוביק ביריביס, קוביק בן כפר יהושע, קורס אחד אחריי, גם כן אחד החברים הכי קרובים שלי, טייס מילואים ב-109, איתנו כל הדרך עשינו ביחד בטבע, גם את כל המילואים, הוא גם השתחרר קצת אחרינו, אבל גם כן התחיל לבוא כל שישי, כל שבת, כל שישי וכל זה, ונולד לו בן, הבן השני שלו נולד בתקופה הזאת, עוד לא שחרר אותו אפילו לקפוץ מעבר לגדר לכפר יהושע לעשות ברית לילד. אז הביאו רבי ועשו ברחבה שלפני הטייסת, שמו שולחנות, קצת כיבוד, עשו לו ברית לילד. זה סוף המלחמה. ואז התחילה מלחמת ההתשה. עכשיו, מלחמת ההתשה אז הייתה אחת, לא כך שמים אליה לב, אבל זה הייתה מלחמה ארוכה ומתישה. זאת אומרת, היא נקראת מלחמת ההתשה כי אנחנו ניסינו להתיש את האויב, אבל מי שהוטש זה אנחנו. והמלחמה הייתה קשה מאוד עם הרבה אבדות. עכשיו פה זה הקטע הזה שאני עוד בטכניון, וכתוצאה ממלחמת ששת הימים נדפקה העסקה עם קנדה לקנות סייברים. רצו לחדש את צי רצו לקנות מטוסי קרב, וזה כיסה כזאת, כבר היו טייסים שם ולא הלך, ואז נחתמה העסקה של הסקאיוקים, והתחילו להגיע סקאיוקים, הם הגיעו על אונייה, עשו להם קוקונינג מה שנקרא, זה עטפו אותם במין, זה כנראה חומר שמשפריצים אותו והוא נהיה מעטפת, וזה כדי שהמטוס יהיו על סיפון האונייה בים, להגן עליהם מפני המים והמלח.
והם הגיעו לנמל חיפה. הרביעייה הראשונה הגיעה והייתה מיועדת לרמת דוד, והביאו אותם באונייה, ואחר כך כל מטוס היו סוגרים את הכבישים ומעבירים אותם על מסעית לרמת דוד, ועוד היו צריכים להביא את חברת חשמל, לנתק חוטי חשמל בדרך וכל מיני כאלה, אבל ככה הביאו 4 מטוסים. ואני לומד בטכניון, ואת המסתרים של רמת דוד העבירו לתל נוף, לטייסת 116 שהייתה גם מסתרים, וסגרו את הטייסת, והעבירו אותה לטייסת סקייהוק. ועכשיו למזלי, אוהד שדמי שהיה מפקד הטייסת במסתרות, שלחו אותו לאמריקה ללמוד לטוס על סקייהוק, והוא בא להיות מפקד הטייסת הראשון על הסקייהוקים בארץ. יותר מאוחר הגיע עוד רביעייה לתל נוף, ושם שפיצר היה מפקד הטייסת. אבל אני אומר, מה אני עכשיו אתחיל לרוץ לתל נוף, לעשות מילואים וכל זה? אני רוצה לעבור לסקייהוק, גם במטוס יותר מתקדם וכל זה. אז באתי לאוהד, ואמרתי לו, תראה, מה אכפת לך, אני אבוא לגראונד סקול, יש גראונד סקול, שבוע ימים לומדים על המטוס, כזה וזה, אני אבוא לגראונד סקול ללמוד, מה אכפת לך, גראונד סקול? אמרתי, בסדר, תבוא. באתי, עשיתי גראונד סקול. עכשיו, אחרי הגראונד סקול עושים קורס העברה, שזה 6 טיסות על המטוס כדי לקבל עליו סולו וזה. אמרתי לו, עוד, מה אכפת לך, 6 טיסות? תבוא. זה תוך כדי לימוד בטכניון. ואני אעשה 6 טיסות. 6 טיסות, בסדר, אז חבל, כבר עשיתי 6 טיסות וזה, אז בוא אני אבוא פעם בשבוע. לא טוב, תבוא פעם בשבוע. וזה פעם בשבוע זה כבר טייס מן המניין. אז in no time נהייתי בצורה פרטיזנית, נהייתי טייס מן המניין. ונפתחת מלחמת ההתשה ואני על סקייהוק. עכשיו סקייהוק זה מטוס מדהים, זה מטוס באמת עם שרידות גבוהה ועם קל נורא להטסה, ויש לו יכולת נסיעה, אתה לא מאמין, יכול לצאת עם 18 פצצות. וזהו, ואנחנו עכשיו במלחמת ההתשה. וגיחות לתעלה, בעיקר. עכשיו, מאותו רגע ואילך, אני לא עושה בחיל אוויר אף גיחת אימון. כל הטיסות שלי זה טיסות מבצעיות לתעלה. אני בא פעמיים בשבוע לטייסת, עושה בין 2 ל3 טיסות, כולל טיסות לילה, להפציץ בתעלה. והטיסות האלה לא כל כך יעילות, כי הסקייהוקים האלה הם עדיין מהדגמים היותר קודמים, שאין להם שום מערכת, יש כוונת פיקס, אם אתה יודע מה זה, זה לפגוע עכשיו בגלל הנ"מ הנוראי שם והעבדות, אז יש מגבלת גובה, שחרור פצצה לא מתחת 10,000 רגל, ואז אתה יוצא ואתה פחות פגיע, אבל אתה גם פחות פוגע, אתה מפקשש, הפצצות מפקששות עם כוונת פיקס,
אם אין לך תיקונים לרוח, תיקונים, אין, זה... אבל תשים, אבל מה שיותר יעיל זה הטיסות לילה דווקא. טיסות לילה, אתה בא בזוג, אחד ממתין מעבר לתעלה, השני נכנס בלי אורות פנימה, ומתחיל לחפש, סתם אתה טס, לילות ירח, לילות כאלה, אתה מחפש אורות של ברקס של מכונית, וצולפים, וזה טיסות יעילות, כי בצליפה אתה פוגע. ואני זוכר למשל מקרה אחד שהיה לי שם, שתמיד מספר אותו, הייתי צריך לבוא לאורך תעלת המים המתוקים, מצפון לדרום, היה שם איזה מוצב שהייתי צריך לצלוף עליו. עכשיו אני נכנס והם רואים אותי, והם יורים עליי. עכשיו אני רואה את הנוטבים עוברים מסביבי, ואני אומר, אם אני ממשיך עוד מטר, פוגעים בי, מפילים אותי. אז יצאתי, באתי להם מאחור, ואז הם לא ראו אותי. אבל אני אומר, זה סוג העבודה שעשינו שם. עכשיו, מי שאכל שם קשות זה הפנטומים. הפנטומים נכנסו גם להפצצות יום על הטילים. אני רוצה באמת לשאול אותך, למה הפנטומים אכלו אותה יותר מאשר הסקאיוקים? סוג המטרות היה שונה? הם נכנסו יותר עמוק. כי היה להם כוונות יותר יעילות. יותר מאוחר כבר הרכיבו מערכת כחן על הסקאיוקים. מערכת כינון חימוש ניווט, שזה עם מערכת משוכללת שאיתה אתה פוגע. אבל גם הסקאיוקים אכלו, אבל לא, הפנטומים אכלו בעיקר. כן, חץ נהרג שם, ועוד יותר, שהוא היה מפקד הטייסט הראשון של הפנטומים. וכן, אבל גם אנחנו חטפנו, וגם עלינו ירו טילים, ושברנו מהם, וזה לא פשוט, אבל הסקאיוקים באמת פחות הסתכנו מהפנטומים. הפנטומים נכנסו יותר עמוק, על מטרות יותר זה. והכוונה שלהם הייתה כאילו להדוף את הטילים מערבה, אבל זה לא הצליח. וזהו, מלחמת ההתשה הייתה, לקחה שנה, אני יודע כמה. עד אוגוסט 70. עד אוגוסט 70. אסף, אירוע מיוחד שיש לך ממלחמת ההתשה. היו כמה אירועים מיוחדים, רובם מהסוג של להתחמק מטילים. היו שם בעיקר ה-SA2. עכשיו, היתרון שלו שהוא מהיר, גדול, עובד עד איזה גובה שאתה רק רוצה. החיסרון שלו שהוא מאוד גדול ופחות מתמרן, ובגודל שלו רואים אותו, זאת אומרת הוא משאיר אחריו בהתחלה ביציאה שובל רציני, זאת אומרת אתה רואה שעולה בא אליך טיל ואתה שובר ממנו, וזה אם אתה מספיק קרוח וממתין ושובר בזמן, אז אתה מתגבר עליו. אני יכול לזכור לפחות פעמיים שלוש שזה קרה לי, ועד היום אני מפחד מזה. לא היו עדיין את המערכות שמטריעות בפניך שטיל ננעל עליך, או שכבר היו? לא, בסקאיוקים האלה לא היו.
לא היה. הכומר, כלומר, היית צריך לראות בעיניים אם טיל מגיע אליך או לא. כן, אחר כך עוד כבר יותר מאוחר כבר היו כמרים, אבל זה לא... אני לא זוכר אף פעם שקרה, כבר טסתי עם הכומר, לא מעט. הוא אף פעם לא הציל אותי משום דבר. זהו, אז זה למעשה סוף מלחמת ההתשה. תוך כדי, זהו, עכשיו... מסתיימת מלחמת ההתשה, אוגוסט 70. אוגוסט 70. מה קורה עד מלחמת יום כיפור? עכשיו, כאמור, אני כבר בתקופה הזאת, כבר אחרי הטכניון, את הטכניון אמרתי ב-68, ובסוף הטכניון אני כבר, כאמור, טייס סקייהוק, ועושה מילואים על סקייהוק תוך כדי, וגם ברגע שגמרתי את הטכניון, אני הבטחתי לאוהד, שאני אחזיר לו ימי טיסה, כיוון שבאמת בתקופת הבחינות סופיות בטכניון זה פחות באתי, אז חתמתי חודש קבע, ובסוף 68 הייתי חודש קבע ברמת דוד, בטייסת סקייהוקים, מיד הלכתי לתחילת שנת 70 או סוף 69, אני כבר בתעשייה האווירית, טייס ניסוי, וב-71 שולחים אותי לקורס טייסי ניסוי, אבל לפני זה באמריקה. אבל לפני זה, ברגע שאני מגיע לתעשייה האווירית, ארנס הוא סמנכ"ל בתעשייה האווירית, וביום שאני בא לתעשייה האווירית, אברהם הכהן לוקח אותי אל ארנס, ובסודי סודות מגלים לי שעכשיו אנחנו עובדים על פיתוח מטוס קרב חדש לחיל אוויר, שיהיה מבוסס על המיראז'. וכיוון שאני טייס קרב וכבר מהנדס אווירונאוטי, אז ממנים אותי בתור טייס הפרויקט של הפרויקט הזה, מטעם מבצעי אוויר. ואני מתחיל לעבוד על הנושא הזה. תגיד לנו איזה פרויקט זה? מה? איזה פרויקט זה? הכפיר, בוודאי. לא אמרתי, אז זה הכפיר. וזה סיפור, כי זה סיפור ארוך ולא פשוט, וזה סודי מאוד וכל זה, ואז אני אומר להם שתשמעו, אני חייב לטוס על מיראז'. אני עד היום בחיל אוויר טסתי רק על סקייהוק, ופה יש לנו כפיר שזה בנוי, מבוסס על המיראז', אז אני חייב להיות טייס מיראז'. ואז נענים לדרישתי, ואני עוד הולך לעוד איזה כמה חודשים בחיל אוויר, טייסת 101, מפקד הטייסת זה עודד מרום, זה שראיין אותי לפרויקט הזה, אבירי הרוח, ואני עושה קורס העברה למיראז', ואני עכשיו כבר עושה פעם בשבוע טיסות בטייסת על מיראז', ואוטוטוטוטוט, אני רגע קופץ ואני אחזור חזרה, אוטוטוטוטוט, פותחים בשנת 73 כבר, פותחים את שדה
עובדה, לא עובדה, עציון בבקעת הירח, ויורדת לשם טייסת נשר, שזה סוג של מיראז', ואני מדבר שתי מילים עם מפקד הטייסת, אבניר, חבר טוב, ואני in no time עובר לעציון, לעשות מילואים בעציון, והופך תוך זמן קצר מאוד, אני עם הראשונים שמגיעים לציון. אני חושב שהייתי טייס המילואים הראשון שבא לטייסת הזאת, טייסת 144, ותוך זמן מאוד קצר אני הופך להיות טייס מבצעי שם, ונפתחת מלחמת יום כיפור. אבל אנחנו חוזרים לשנת 71, 71, שאני עושה, אני בתעשייה אווירית, אני עושה קורס העברה למיראז', אני טס על המיראז', אני טס תעשייה אווירית על כל סוגי המטוסים שישנה שם, החל ממטוסי קרב עד מטוסי תובלה ובואינגים ולמיניהם, ונהנה פשוט מכל רגע, אוהב את זה נורא. ובשנת 71, שוב מתוך מגמה שאני אהיה הטייס המוביל של המשך פיתוח הכפיר, שולחים אותי לקורס טייסי ניסוי בצבא ארצות הברית באדוארדס אייר פורס בייס. עכשיו הקורס הזה, עדיין זה לא נקרא, היום הוא נקרא טסט פיילוט סקול. אז הוא היה במגמת חלל, והוא נקרא ARPS, ARPS, Aerospace Research Pilot School. ובקורס הזה טסתי על עשרות סוגים של מטוסים, ממטוסי קרב ועד מטוסי תובלה ועד מטוסי ניסוי מיוחדים. היה קורס יוצא מן הכלל. יצאנו לשם עם המשפחה, גרנו בבסיס שנה שלמה. הבסיס הוא אדוארדס, הוא במדבר מואבי, שם בקיץ טמפרטורות של 50-55 מעלות בקיץ, חם אבל יבש מאוד. וטסתי שם על הרבה מאוד סוגי מטוסים, בין היתר כולל F-104 למשל, המטוס, זה המטוס שקראו לו בחיל אוויר הגרמני מטוס האלמנות. כן, היו המון תקלות. יש לו מטוס עם כנפיים קצר צרות, הוא כמו טיל, הוא דומה יותר לטיל מה שלמטוס. ועוד כל מיני סוגי מטוסים, בין היתר בלי להשוויץ יותר מדי, אני יצאתי חניך מצטיין שם בקורס הזה. למה אני מזכיר את זה? כי ניתנו לי הפריבילגיות לעשות דברים שאחרים לא עשו. אחד מהם זה לטוס על המפציץ B-52, המטוס השמונה מנועים, המפציץ האסטרטגי. אז הייתי צריך לעשות עליו אבלואציה של penetration, low level penetration לארץ האויב. תארו לכם מה שאני אומר עם המפלצת הזאת, ונשאר בגובה נמוך, כמו בחיל אוויר, עם מנוע עם השמונה מנועים. עכשיו כל פנייה אתה מוכרח להתרומם, כי הכנף שלו היא כל כך זה, וזה מטוס, אני יכול לספר עליו שבוע ימים, אבל זה נורא נורא מעניין.
ה-2-3 טיסות שעשיתי אליו זה היה פשוט פנטסטי. אחר כך קיבלתי גם את האפשרות, וזה גם כן היחידי בקורס, להטיס את הגלקסי C5, שזה המטוס הכי גדול בעולם. לאמריקאים. כן. זה מטוס ענק. זה המטוס של הרכבת האווירית של מלחמת יום כיפור, שהאמריקאים שלחו לנו, כן. הרכבת האווירית זה המטוס. כן. מטוס שגם נפתח מהזנב וגם מהאף. וגם הוא יכול לעשות נילינג, מה שנקרא באנגלית, ברך, שאתה כאילו כדי להטעין אותו אתה מוריד את כל החלק הקדמי, עושה לגלגלים. יש לו כל מיני פטנטים, יש לו שם אין ספור גלגלים. מטוס מעניין מאוד, מעניין מאוד. גם עליו עשיתי טיסה, הייתי צריך לעשות, ועל כל דבר כזה אני צריך לכתוב דוח כמובן אחר כך. אבל עשיתי עליו טיסה בתור long range cargo. כשאתה מקבל משימה כזאת, אתה מקבל יומיים לשבת עם אחד הטייסים הבכירים של המטוס, ואתה לומד את המערכות יומיים, אתה לומד הכל, עוד יום אתה כותב תוכנית ניסוי, בהתאם למה שנתנו לך, מביא אותה לאישור, מאשרים לך אותה, אתה הולך, כותב ועושה את התוכנית, מלא את הפלקט, ויוצא לעשות את הטיסה הזו. אז זה ה-B52, וזה הגלקסי, וזה ה-B, איך קראו לו? המטוס שהיה מבוסס על מטוס בריטי קנברה, היה מטוס בריטי קנברה, אבל באמריקה ייצרו אותו עם שם אחר, זה גם כן מפציץ בינוני, B47, סייבר, סופר סייבר, מה שנקרא F100, עוד כל כך הרבה סוגי מטוסים. היה שם למשל עוד דבר אחד שרק אני עשיתי בכל הקורס הזה, יש שיטה של קיול מד גובה ומד המהירות, אלה שעובדים על הצינור פיתור, זה נקרא Tower Flyby. יש מגדל בגובה של איזה 10 מטר או משהו כזה, שם יושב בן אדם עם המערכות האופטיות. עכשיו אתה צריך לטוס בגובה המגדל, בדיוק בגובה של המגדל, לעבור בטיסה ישרה ואופקית על ידו, לעשות פסים כאלה כל פעם במהירות אחרת. ועכשיו הוא קולט אותך, וכשעושים את ההשוואה בין מה שהמכשירים של המטוס קוראים לבין מה שהוא קורא, עושים את התיקונים למד מהירות ולמד גובה שיהיו יותר מדויקים. זה נקרא Tower Flyby. עכשיו אתה מתחיל מהירות א', ב', ג', עכשיו את זה עושים עם F5, מטוס לא F5, הדו מושבי שלו T38, זה הדו מושבי של ה-F5. עכשיו זה מטוס שבמהירויות גבוהות הוא מאוד רגיש עם הרגעים, הוא יכול לקבל אוסילציות, זה נורא מסוכן בגובה נמוך. אז מדריכים היו יושבים עם כל טייס בקורס, ומגיעים עד מהירות מסוימת, ואז כשהם אומרים, אוקיי, מפה זה כבר מסוכן לטייס הזה להמשיך במהירות יותר גבוהה. אני היחידי שבאמת הצלחתי להגיע עד ה-600 קשר, זה מהירות, זה כבר מהירות, בקושי הוא מגיע לזה המטוס הזה. אבל זה באמת מסוכן לטוס איתו בגובה כל כך נמוך, במהירות כל כך גבוהה. עכשיו, מפקד הקורס היה באז אולדרין, אותו אחד שנחת על הירח
הרגל השנייה שדרכה על הירח זה הוא. והוא היה טיפוס קצת דיכאוני, ככה היה לו משבר קטן בחזרה מהירח. אבל הוא חזר והוא היה מפקד הקורס שלנו. והקורס הזה היה חוויה מטורפת. היה למשל תרגיל שנקרא L over D. העילוי לעומת הדרג, לעומת הגרר. כי היה להם את הרכב מילוט הזה וחזרה מהירח, אם יש בעיה, היה להם רכב מילוט כזה, מין קטן כזה, שכולו כנף מעופפת קטנה. עכשיו, הוא היה צריך לנחות באדוארדס על הלייק בד. מה זה הלייק? אדוארדס בנוי על אגם מלח מיובש, שזה, אני חושב, 15 מייל אורך או משהו כזה, וזה פלטה אחת, זה קשה, אתה לא תוקע בזה מסמר במלח הזה. והם על הדבר הזה ציירו מסלול. וחלק מהתרגילים בקורס היה לנחות לפחות פעם אחת על הלייק-בד ולאמרי, עם מטוס כלשהו. אבל התרגיל הזה של ה-LOD, שזה כאילו חזרה מהירח. אז הרכב הזה, רכב חלל הקטן הזה, הוא לא יכול לגלוש כל כך, הוא כמו אבן כמעט, יורד מאוד מאוד תלול. אז התרגיל הוא לבוא אל המסלול, אתה בא בגובה 10,000 רגל. ואז ברגע שאתה לא רואה את תחילת המסלול, זה הנקודה להתחיל, זה ממש כמעט מעליו. אתה סוגר מנוע לסרק, אתה מוציא מעצורי אוויר, אתה מוריד מדפים למקסימום, ואתה יורד ככה, ונוחת, עם ה-F104, אני מדבר, המטוס הזה עם הכנפיים הקטנות, וזה תרגיל פראי בצורה בלתי רגילה. ואנחנו היינו 12 טייסים בקורס, אני לא זוכר כמה, שני חבר'ה העיפו מהקורס כי הם לא הצליחו לעשות את התרגיל הזה. עד כדי כך זה תרגיל מסובך. ובין היתר עשינו סימולטורים של נחיתה על הירח, שזה גם כן דבר מאוד מורכב. אתה בא עם הרכב הזה, ואתה צריך לעשות את הדוקינג, את ההתחברות לחללית. עכשיו, יש לך, אתה עובד עם, זה כאלה זרמי אוויר, זה מה הרי אתה בחלל, אז בחלל אתה צף כאילו. עכשיו, הניהוג הוא נעשה עם, יש לך סטיק כמובן, אבל מה שהסטיק עושה הוא מוציא שפריץ אוויר להנה, שפריץ אוויר, וזה מיד. עכשיו, יש לך כמות מוגבלת של אוויר כזה. יש לך דקה זמן. עכשיו אתה בא ואתה צריך תור דקה להתחבר. וזה לא פשוט, זה תרגילים נורא מעניינים. וזה קורס לעשה ניסוי. אסף, אתה מתאר לי פה תרגילים וקורס באסטרונומיה בעצם. מה לך ולחלל? למה צריך את זה בחיל האוויר בכלל, שתעשו כזה קורס? לא, זה ביי פרודקט, אני אולי הדגשתי את זה יותר מדי, כי הקורס עצמו הוא עוסק ניסויים של מטוסים חדשים, ניסויים של מטוס שרק מתחילים לתכנן אותו. יש המון לימודי תיאוריה. חיל האוויר האמריקאי מקבל לשם רק אנשים אחרי תואר שני.
תואר שני באוניברסיטה. היו לנו שם לפחות 2-3 חבר'ה שהם היו עם PhD. ולמרות כל זאת, אני בתור בוגר טכניון די טרי, בלימודי קרקע תמיד הייתי ראשון שם. זה לזכות הטכניון, בוא נגיד. אבל בוא נגיד רוב, כמעט כל העבודה הייתה איך לנסות מטוסים, איך להוציא את הדאטה, איך לכתוב את הדוח נכון, איך להוציא את המסקנות נכון, וטכניקות של הטיסה באוויר כדי איך למחשר את המטוס, איך לפענח את תוצאות המחשוב. זה עולם ומלואו, זה קורס עם המון תיאוריה והמון מעשה, והיה בו גם קצת את הנושא של החלל, כשאני גמרתי את הקורס, והקורס הסתיים לרובם, היו שם איזה 3 חבר'ה שהמשיכו בנושא של חלל, ואכן 3 חבר'ה מהקורס שלי טסו לחלל אחרי זה. אז זה היה רק, בשבילי זה היה ביי פרודקט, בשביל חיל אוויר לא היה לזה שום משמעות, אבל הקורס עצמו, רובו היה לנושא שלשמו נסעתי. ואז נגמר הקורס וחזרתי ארצה, והכוונה הייתה, אני הייתי אמור, לאחרי הקורס הזה, הייתי אמור לחזור ולהיות טייס ראשי בתעשייה האווירית. כי זה אברהם הכהן נהרג בזמנו בתאונת הערבה, ולא היה טייס ראשי, ואני הייתי אמור לזה. אבל במשך השנה הזו חלו התפתחויות שונות, וכתוצאה מזה בתקופה של החוסר הזה בטייס ראשי, הביאו את דני שפירא מחיל אוויר, ומינו אותו לטייס ראשי, וכשאני חזרתי ארצה, דני שפירא כבר היה טייס ראשי. ואז מינו אותי לטייס ראשי למטוסי קרב. ואז התעסקתי בעיקר בנושא של הכפיר באמת, בהמשך הניסויים של הכפיר, והרבה שנים לקח לגמור את כל הניסויים על הכפיר, כי זה היה מטוס שכל פעם הוסיפו לו עוד ועוד ועוד, בעיקר כל הנושא של הכנרד, של הכנף הזאת, כנף ברווז הזאת, שזה היה שיפור אדיר למטוס, שהתגבר על כל המגרעות שנוצרו לו כתוצאה, הרי הכפיר זה מטוס שבמקור היה מיראז', אבל כתוצאה מהאמברגו למיניהם של הצרפתים אמרו הבה נתחכמה ונכניס אליו מנוע אמריקאי. אוקיי, אז הכפיר כאמור יש לו את הכנפוני קנרד האלה, שהם שיפרו את הביצועים שלו בצורה דרסטית, ואפשרו לו יכולת תמרון הרבה יותר רצינית ממה שהיה לו קודם, כי כתוצאה מזה שהכניסו לו מנוע אמריקאי, שהוא מנוע יותר קצר ויותר שמן מהמנוע אתר הצרפתי, זה מנוע אמריקאי J79, והוא כאמור יותר קצר ויותר שמן, וכתוצאה מזה מרכז הכובד נהיה יותר מדי קדמי במטוס. עכשיו, מרכז כובד קדמי זה אומר כושר תמרון פחות טוב. רגיל, התגברנו על זה בכל מיני שיטות של
שינוי סדר העברת הדלק, ככה שהדלק שנמצא במכל הקדמי יעבור ראשון, ואז כאילו נקבל מרכז כובד קצת יותר אחורי. וכן, והמרכז כובד עבר אחורה וזה שיפר. עכשיו אמרתי, שנים היו ניסויים כאלה ואחרים, ניסויים חימוש, זריקת חימוש, מה המשקל המרבי, וחלק גדול מהניסויים היו על קביעת מרכז הכובד שלה, מגבלת מרכז הכובד של המטוס, שזה דבר קריטי, כי אם הוא אחורי מדי, אז המטוס יכול להיכנס בקלות לסחרור, ולפעמים אולי לא לצאת ממנו. אז זה חלק גדול מהניסויים. היה פה כדאי לספר אנקדוטה אולי, כמה רגיש המשקל לנושא הזה של המרכז כובד, כי בתקופת הניסויים, אז אני הייתי עושה את הניסויים, וטייס חיל אוויר היה צריך לבוא ולבדוק ולאשר ולראות שזה מתאים להם לחיל אוויר. עכשיו, הטייס שאיתו, את רוב הטיסות עשיתי איתו, זה היה הרצל בודינגר, שאחר כך היה מפקד חיל אוויר. הוא היה מפקד טייסת 101, שאליה היו אמורים לבוא הכפירים, ואיתו עשיתי הרבה מאוד ניסויים, קודם כל של קרבות אוויר. פעם אני על הכפיר והוא על מיראז', ופעם אני על מיראז' והוא על הכפיר, וכו'. אבל בנושא של מרכז כובד, לא היו לנו הסכמות. עד שעליתי על העניין הזה. בודינגר שוקל 45 קילו, ואני שקלתי 80 קילו, או 75, אני יודע כמה באותה תקופה. 30 ומשהו קילו הבדל הזה, פשוט עשה את ההבדל בקביעת מרכז הכובד של המטוס. עד כדי כך זה רגיש העניין הזה. אז זה ככה אנקדוטה אחת על העניין הזה. חלק גדול מהניסויים גם עשיתי עם אבי לניר, זיכרונו לברכה, שהיה לפני זה, היה גם מפקד טייסת 101. זה נמשך לאורך שנים הניסויים האלה. אבל אני חוזר, העניין של הקנרד הזה שיפר בצורה רצינית מאוד את העניין. אסף, שמענו במפגש הזה את הסיפור מבית אבא, הילדות בירושלים, חיפה, בקיבוץ, בעיקר בקיבוץ את השיטה. סליחה, בית השיטה,